טוב וברוכים הבאים לספייס משפט נתניהו, הדיון המשפטי השבועי על משפט נתניהו. אנחנו מחדשים את דיוני הספייס לאחר פגרת בתי המשפט עם התחדשות משפט נתניהו, ואני כבר מראש מוסרת את התנצלותה של נורית ליטמן שהייתה אמורה להשתתף, אבל היא לא יכולה להשתתף הערב, היא לא בקו הבריאות, אבל אולי בהמשך הערב היא תרגיש טיפה יותר טוב ותוכל אולי להצטרף לזמן קצר, אז אם כן זה יהיה נפלא. אז אנחנו הערב נמצאים, ואני גם מראש מתנצלת בשם יהודה שפר, שגם לא יכול הערב להיות כאן בשל אירוע שהוא משתתף בו. אז אנחנו הערב נמצאים עם המשפטנים שלנו, עורכי הדין, שחר בן מאיר, ניר אלפסה וירון חיים. ערב טוב לכם, מה שלומכם? איך הייתה הפגרה? כן, כן, ניר, תתחיל. אוקיי. וואי, הייתה פגרה, נכון? היא הורגשה ממש מעט, פליליסטים מופיעים גם במעצרים, אז אם אתה לא מחליט על חופש, אז היא די שואבת אותך כלא קיימת. היה בסדר, היה גם נחמד. היה בסדר עד נחמד. אוקיי, אז חברים, אנחנו היום מסכמים את השבוע הראשון של אחרי הפגרה, אנחנו נמצאים באמצע החקירה הנגדית של הדס קליין, על ידי עורך הדין עמית חדד, פרקליטו של נתניהו, ואנחנו נדבר על שורה של נושאים, של דברים שעלו היום ואתמול, אבל לפני כן אני אשמח לפתוח ברצף כותרות קצר, שכל אחד מהם, מכם, כל אחד מכם במשפט שניים, סכמו לי את השבוע הראשון, אני מתחילה איתך, שחר. אני וכולם. את יודעת, אחרי פגרה זה כמו החופש הגדול, שנותנים לתלמידים חוברות לקיץ. אז עמית חדד לא עשה את החוברת לקיץ, הוא הגיע, הוא חזר לבית הספר בלי שהוא עשה את החוברת לקיץ. אם חשבנו שיש הוא שינוי בקווי החקירה, בשאלות של החקירה הנגדית, אחרי שהייתה לו פגרה, להפיק לקחים, ללכת לכיוונים יותר משפטיים, אז ממש לא. היומיים האחרונים זה היה המשך של חקירות מיותרות, שככל הנראה, ונוכל להרחיב על זה בהמשך, ככל הנראה משרתים שיקולים תקשורתיים תעמולתיים, אבל הערך המשפטי שלהם נמוך מאוד, ולדעתי גם השופטים די הביאו את מורת רוחם העניין הזה, שכל פעם הם שואלים אותו למה השאלות האלה ולמה השאלות האלה. אז אתה תרחיב על זה עוד מעט, אנחנו נרד עוד לעומקו של סגנון החקירה של עמית חדד. ניר, אנחנו איתך. תודה שחר, אנחנו איתך ניר. כותרת קצרה. כן, בסדר. נכון שהתחלנו עם קצת התרוצצות אחרי קו רציף של חקירה בין מגוון של נושאים, הייתה לי, ואני ארחיב על זה אחר כך, איזושהי מין תחושה שיכול להיות שיש כוונה לעשות מין מעגל כזה של חזרה נקודתית לנושאים הללו, במקום לפעול כדי למצות נקודה עד הסוף, אמירות כמו עוד נחזור, עוד נראה, כשהנקודה היא גם ככה בינונית יחסית בעוצמתה, הן מפריעות. מה שכן, וזה רלוונטי ונדבר עליו, הנקודות, המקומות שבהם העדות של הדס קליין היא כלי קיבול שני, נניח בפרק ניגוד העניינים, מעצימות את החשיבות שבכן או לא מילצ'ן יעיד במשפט, וגם על זה נדבר. אוקיי, מעולה. תודה רבה. ניר, ירון, אנחנו איתך. רגע, ירון, עצור הכל, שומעים אותך נורא, אז או שתשלוף את האוזנייה, או שתכניס אוזנייה, אם אתה עם אוזנייה, אז תנתק אותה. עכשיו אתם שומעים אותי יותר טוב? קודם כל פסק רעש קשה ביותר שהיה. חלש. אבל חלש, תנסה להתקרב לטלפון. עכשיו אתם שומעים אותי? ממרחק, אתה יכול ממש לקרב את הפה לספיקר, לפומיץ?
אתם עכשיו שומעים אותי יותר טוב? כן, זה חזרת, הנה. עכשיו חזרת. חזרת לכם. הטכנולוגיה, כן, שווה. אני אגיד שהחקירה הנגדית היא כמובן מתכתבת עם הקמפיין, ולגבי הערות השופטים, לדעתי, במצב הזה מינימליות, הם פחות מן הנדרש, הם רק בנקודות שהן יותר משפטיות, אם הוא שואל על עדות שמועה, או שואל על חקירות של אנשים, של עדים אחרים, אבל הכיוון הכללי צריך היה יותר, בית המשפט היה צריך יותר לשלוט בו, כי הוא חורג מעבר לרלוונטיות, זה מעבר לאיזשהו יעד שהסנגור מציב ואומר, את זה אני רוצה להשיג, ובית המשפט הוא מתערב, כן, הוא אמר היום דברים שהוא לא מבין את החקירה, הוא לא מבין את הכיוון שלה, אבל זה היה לדעתי פחות מן הנדרש בנסיבות הקיימות. אוקיי, אז זה, אני רואה שהכותרות של כולכם התמקדו בסגנון החקירה של עמית חדד, אז אני אומרת בואו נצלול, וזה יהיה הנושא הראשון שנעסוק בו, ואחר כך נדבר על דברים ספציפיים שעלו בדיון, גם הנושא של עדות מילצ'ן ועוד. אז אני אפתח איתך שחר, והתחלת לדבר על זה שעמית חדד לטעמך לא הכין את שיעורי הבית בקיץ, אז אם תוכל טיפה יותר להרחיב בנוגע לשאלות, אני זורקת לכם גם עצם אחת משלי, שיש תחושה לפעמים של מריחת זמן, לפחות בחלק מהנושאים, אבל בואו תרחיבו לנו לגבי סגנון החקירה, כמו שאתם מתרשמים של עמית חדד. שחר, אנחנו איתך. שחר, האם אתה איתנו? טוב, שחר... אני מקווה שתכף יהיה איתנו, אז הנה, כן, כן, כן. סליחה. אין בעיה. אז אני אתייחס לכמה נקודות, עוד פעם, בקצרה. כן. חלק לא קטן מהשאלות שלו, נדמה לי שיותר אתמול, אבל גם היום, הוא אומר לה, תראי מילצ'ן אמר ככה, תראי מילצ'ן אמר ככה, תראי מילצ'ן אמר ככה. מה זה רלוונטי? מילצ'ן יהיה עד במשפט. הוא יהיה עד במשפט, תשאל אותו את השאלות האלה, גם עונה לו, ברוב המקרים היא עונה לו, היא אומרת לו, תשאל את מילצ'ן, לא מצליח להבין מה המטרה של השאלות, שאומרים לה, העד הזה אמר ככה. עכשיו, זה המשיך יותר מזה, באיזשהו שלב, נדמה לי זה היה היום, אבל עוד פעם, אולי אני טועה, הוא התחיל לשאול אותה שאלות, מה אמרה, או מה כתבה, או מה תכננה, איזה בחורה במשרד האוצר שהייתה אמורה לתאם את הפגישה של מילצ'ן עם יאיר לפיד ועם פיני רובין בבית של יאיר לפיד. מה זה רלוונטי? מה זה רלוונטי מה שהיא תגיד לך? נניח שאתה שואל אותה את השאלה, אבל אתה יודע, אני בכוונה לוקח את זה בהקצנה. נגיד שאתה שואל את הדס קליין את השאלה על הבחורה ממשרד האוצר שתאמה את הפגישה, והדס קליין תגיד, הבחורה ממשרד האוצר, היה לה אינטרס שמילצ'ן לא ישלם מס הכנסה. So what? מה זה רלוונטי? עכשיו, למה אני אומר שרוב החקירה היא חקירה תקשורתית, ואני מקשר את זה לנושא של יאיר לפיד? הרי אנחנו במערכת בחירות. הרי יאיר לפיד הוא אחד המתחרים, היריבים הפוליטיים. הפוליטיים העיקרים, אם לא העיקרים. של נתניהו, אז עכשיו עמית חדד גם הקדיש כמעט יום חקירה שלם לפגישה של יאיר לפיד עם מילצ'ן בקשר לנושא של הערכת התוקף של החוק שנותן פטור לתושב חוזר. ועוד פעם, בשאלות על גבי שאלות, כמו שאמרתי מקודם, מי בא ומי הלך ומה אמרו ומה לא אמרו. עוד פעם, מה זה רלוונטי? מה הדס קליין שלא השתתפה בפגישה, שיודעת על הפגישה בגלל שהיא מתאמת של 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 הפגישות של מילצ'ן ושל הטלפונים, יודעת על הפגישה הזאת. זה המקסימום שהיא יכולה להגיד, אני ידעתי שהייתה פגישה כזאת, ידעתי שדיברו שמה באופן כללי, כי אמרו לה על הנושא הזה והזה. הרי עוד פעם, גם במקומות אחרים, כששואל אותה כל מיני שאלות, למשל היום כששאל אותה קצת שאלות שהן כן היו רלוונטיות, על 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 המודעות של נתניהו לשמפניות ולסיגרים, אז הוא שואל אותה, ושם בצדק,
כשאת אומרת לי משהו, את לא ראית בעצמך, זה עדות שמועה, נכון? ובמקרים מסוימים היא מאשרת לו את זה. עכשיו, ביחס לאותה פגישה אצל יאיר לפיד, כל מה שהיא תגיד, מהצעד הראשון ועד הצעד האחרון, זה עדות שמועה. אז מה זה נותן לו בעניין הזה? על מה אתה מבזבז על זה? כמעט יום שלם של חקירה. ולכן אני אומר, המסקנה שלי, שהוא קיבל הנחיות, לשאול את כל השאלות האלה על יאיר לפיד, כי מה שמעניין את הנאשם, והבושה של עורך הדין, שבעצם פועל לפי האינטרסים התקשורתיים האלה, מה שמעניין את הנאשם, שיכתבו בטוויטר, שיכתבו באתרים, באתרי החדשות, את כל הסיפור של יאיר לפיד עם מילצ'ן, שזה יופיע שם. ערך משפטי, אני לא רואה לעניין הזה. תודה שחר, אני רק אגיד שבאמת היה רגע שבו הדס קליין אומרת לו, כשהיא אומרת משהו, אז הוא אומר לה, זה עדות שמועה, אז היא אומרת לו, כשנוח לך, אז לא, אבל קודם רצית כן, זאת אומרת, סביב באמת יאיר לפיד, היא אומרת, אבל אני לא הייתי, אני לא לקחתי חלק, אני רק טעמתי וכו'. אז כן, אפילו הדס קליין אמרה דברים בסגנון הזה, תודה שחר. ניר, על הסגנון החקירה של עמית חדד. אני אבטר על הכותרת סגנון, אני אנסה להתייחס לאופן שבו היא בנויה מבחינת תוכן, מה שעקבנו ביומיים האלה, כלומר הרי זה תמיד אמור להתכתב עם מה הרלוונטיות של זה, אל מול הדברים שעלו בראשית, הנושאים שהם נתונים להכרעה, ואני אתייחס לזה ככה, כי באמת איש איש וסגנונו, אני שם בצד סגנון. עוד דבר שאני רוצה לומר כהערת הזרה, תמיד שופטים מוצר בסופו, אז מקובל שיכול להיות שבסוף הדרך, ונדמה לי שלשופט ברם הייתה איזושהי הערה, כשהוא התיר חקירה לגבי פנייה לכמה וכמה גורמים, חוץ מאשר לנתניהו בהקשר של הוויזה, הרי הייתה שם התנגדות של התובע בנוגע לשאלת הרלוונטיות, נכון? כלומר, מה פתאום לחקור על יאיציק? הייתה התנגדות בהקשר הזה. ועמית חדד הסביר, ושם השופט ברם בין היתר אמר, שנקודת המוצא היא שאתה גם אף פעם לא יכול לדעת ולצלול לעומק, לאן חותרת ההגנה בגלובלי, כשאתה נותן רוחב יד רוחב יריעה של חקירה נגדית. אוקיי, אז אני אומר, הערת הזרה שלי זה שאי אפשר לדעת, בסופו של דבר יכול להיות שיהיו כל מיני אלמנטים שיתחברו בסוף הדרך, ומוצר כרגע לשפוט אותו, זה לשפוט אותו חלקית, זה קצת לא נכון בנסיבות העניין. עכשיו, בגדול, ביום הראשון הייתה התעסקות בכל פרק ניגוד העניינים, שאני חייב לומר שהדס קליין היא לא עדה דומיננטית בפרק הזה, בעיקר בגלל מגבלות של עדות שמועה וכיוצא באלה, היא מלווה, אני זוכר שאז הערנו על זה גם, החקירה הראשית שלה לא הייתה מעמיקה בפרקים הללו, הרבה יותר בפרקים של טובות טענה, אנחנו הרי יודעים, לא בפרק של פעולות שמיטיבות עם מילצ'ן בהקשר של ניגוד העניינים. אז בגדול, באמצעותה ניסה עמית חדד להבין מי הוא האיש מילצ'ן, מה מניע אותו, האם זה נטו אינטרסים כלכליים, או שדווקא יש שם ציוני גדול שרוצה גם בתועלת של אינטרסים רבים ואחרים. הקו הוא ברור, הרעיון הוא שאתה רוצה לנסות ולעשות טוב למדינת ישראל, והפעולות שמניעות אותך הן לאו דווקא בניגוד עניינים עם הרצונות של חברך, שהוא במקרה גם ראש ממשלת ישראל. כולנו רוצים לעשות טוב למדינה, ולכן בהקשר הזה זה קצת מהמם את התועלת העסקית שתצמח. אבל מצד שני, לא נתנו יותר מדי דוגמאות כדי לנסות ולהביא את זה לידי ביטוי. נדמה לי שהיה שם איזו התעסקות עם ביתו של האוליגרח, רצתה להיות זמרת, ואז אם האוליגרח היה מקבל את הג'סטה שמילצ'ן התערב בה, אז באופן כללי זה היה אמור להביא תועלת רבה למדינת ישראל, בהיבט של השקעות וכיוצא באלה עם העולם הערבי. היה שם את סיפור טאטה, המיליונר ההודי, שהוא לא איזה פרק דרמטי בתיק, בואו נסכים. המיזם הזה שבסופו של דבר לא קרה מור וגידים של שיתוף פעולה. בסעיף אחד בכתב האישום, בתקופה בדיוק, כן, אפילו בדיוק. הלא רלוונטית, שלפני התקופה הרלוונטית. נכון, של... נכון. עכשיו, דווקא שם היה איזה קלקולון, כי היה רצון לנסות להצניע את ניגוד העניינים, ושהעבודה היא בקנה אחד עם האינטרסים של המדינה, ואז בעצם היה ציטוט
שגוי של הטקסט שהוא הפנה אליו בנוגע לזאב פלדמן. נכון. שהשופטים קיבלו את ההתנגדות של התובע בהקשר הזה. הייתה שם הטעיה. יפה, בסדר. אז אני אומר, אז זה קלקל את כל הנקודה הלא דרמטית הזאת של המיליונר ההוא. עלה לנו באמצע הדרך על הדרך הנושא הזה של חיים כהן, שאולי עוד נגיע אליו אחר כך, זה היה לגמרי לא משהו שנבע מהראשית, זה צץ אתמול בנגדית, וזה פתאום קרה מור וגידים, ופרנס אותנו לנושא שעוד נגיע. בהקשר של הוויזה, מה ששמתי לב שההגנה ניסתה לעשות, זה לנסות לסדר את הלוז שהניע את מילצ'ן, לאו דווקא בהקשר של נתניהו, בועחה... התוכנית של עובדה והנזק כביכול התדמיתי שהיא גרמה למילצ'ן, שהצטייר כאיזו דמות ביטחוניסטית כזו, שאולי פעלה לא לטובת האינטרסים האמריקה. לא משנה, לא נראית, חצי מהדיון שם גם היה עם חתירה תחת תעודת החיצויות, בלגן, עניינים כאלה. אבל בגדול, מה שכן שמתי לב, זה שבסופו של דבר, כמו שאמרתי קודם, השופטים כן נתנו לעמית חדד להמשיך ולחקור בקו הזה של מעורבים אחרים. מילצ'ן היה די מיואש בסיטואציה, בעיקר כשהוא גילה שהוא מקבל רק ויזה לשנה, זה ממש לא איטיב לו, הוא היה מוכן לעשות כל דבר. אז הוא ירה לכל הכיוונים, והניסיון של ההגנה היה להראות שלאו דווקא כמו כתב האישום, האפיק הנתניהוי הוא זה שהביא לו את התועלת בסופו של יום. היה שם, אני חייב לומר, גם בראשית וגם בנגדית, אי אפשר היה להוכיח אלא באופן נסיבתי את האופן שבו נוצר הקשר עם ג'ון קרי, אמת? כלומר, הדס קליין יכולה לקחת את זה עד לאן שהיא יכולה לקחת את זה. היא לא הגורם הרלוונטי כמו מילצ'ן שיכול לבוא ולומר מה באמת בסופו של דבר גרם לו להגיע לג'ון קרי ברמה כזאת ששיחת הטלפון התאפשרה. אני יודע שיהיו מספיק אנשים שיסיקו את המסקנה, לפי ההגיוני שמכולם ראש הממשלה הוא בעל הנגישות הרבה ביותר, בעיקר בגלל הדברים שכתובים שם בכתב האישום, לגבי אותה פגישה שנוצלה, הפגישה של קרי עם נתניהו, שנוצלה בסופו של דבר אולי למטרה אחרת, אבל ראייתית, מהדס קליין לא יתרומם העניין, גם לא, גם הנגדית לא גרמה. זה גם כנראה לא תפקידה. היא לא תפרה את הקישור. אוקיי, אבל זה גם היה בכתב המקורי, גם בראשית זה לא היה, אז אני לא כל כך מתרגש מזה. היום התעסקו עם סוגיית הפטור ממס, ואז בעצם עלתה קרנו של יאיר לפיד כמאוזכר, גרם לשופטים גם להעיר, מה כל כך, כלומר ההערות של השופטים בהקשר הזה היו, הורגש שלפחות השופטים חושבים שההליכה לכיוון ערוץ לפיד היא לאו דווקא מתכתבת עם התועלת שצומחת לנו בתיק עצמו. עם הקו המשפטי, הם הרגישו שזה חורג מהקו המשפטי. כן, נכון, כי ניסו להציג שבאמת הקשרים ביניהם הם קשרים חברתיים, טובים, זה לא סותר, כלומר, זה לא סותר אפשרויות אחרות, אבל לא נקרה. בסופו של דבר, מה שאפשר להגיד בהקשר של העניין עם... שורה תיקום על הנושא הזה. לא, אני אומר ככה, הרי זה משהו שההגנה תמיד תגיד, אם הכל כל כך פשוט, ונתניהו הוא כל יכול, איך קורה שבסוף זה לא מסתדר? מבינה? כלומר, בהקשר הזה של אם שר האוצר הוא איזה גורם מטיל וטו מוחלט, אז לא מעניין את החקירה של המתחדת. אולי יעניין בעתיד כשיאיר לפיד יבוא ויעיד, לגבי הדס קליין, הדס קליין היא לא פרסונה בתוך הנפשות הפועלות הגדולות הללו, כדי לנסות לדעת מי בעצם... אז זה לגבי זה, לגבי המיזוג, לא דרמטי, אני לא אתעכב על זה, כי זה גם ככה פרק לא כזה גדול. כלומר, לא על כתב שלה. אין פילבר, לא פילבר. ונגיע... אנחנו נפריד את עניין תועלת יחסי החברות, אני לא אגע בזה כרגע, הוא העיד על זה היום, כלומר הוא חקר על זה היום, על מה בעצם החשיבות של יחסי החברות של מילצ'ן עם נתניהו ולמי זה עוזר, נדבר על זה בנפרד, אני שם את זה בצד כרגע, וכמו ששחר אמר, וגם לזה עוד נגיע, סוף סוף הגענו לנקודות מסוימות שאנחנו הרי סגרנו את הספייס הקודם, נדמה לי שהצבענו על משהו כמו 6 נקודות מסוימות שבהם הדס קליין העידה בנוגע למודעותו הישירה של נתניהו לקבלת טובות הנאה. ואז
חלק לא קטן מהנקודות הללו בזמנו, ואפשר לפרק אותם, לא טופלו אז בנגדית, כשהדברים עוד היו חמים. הייתה התעסקות עם הקלאסרים, והאירועים עצמם, אף אחד לא אחז את השור בקרניים וחפר עליהם. היום התחילו נגיעות, הייתה נגיעה מסוימת שלטעמי קצת הזיקה לנקודה, אבל מצד שני גם עוררה את השופטים לתהות על קנקנה. הזיקה מבחינת ההגנה, הזיקה מבחינת ההגנה. כן, אבל מצד שני היא עוררה גם את השופטים לשאול את הדס קליין מניין נולדה ההתפתחות הזו. איך היום... אז תכף נרחיב. אבל נגיע לזה. יפה, אז זה עלייה וקוץ בה לשני הצדדים בעיניי. אוקיי. בסדר, אז בשלב הזה נעצור ואנחנו תכף ניכנס ונצלול לדברים, תודה רבה רבה ניר, ירון אני איתך, איך אתה רואה את החקירה, את פתיחת הפרק הזה של החקירה הנגדית אני של המחלד? אני רוצה לציין איזשהו עניין שאני חושב שהדס קליין היא עדה שמבינה עניין, זאת אומרת, מאוד קשה להפיל אותה, היא שומרת, היא מודעת, למשל האמירה שאת הזכרת מקודם על עדות השמועה, היא יודעת להבחין, היא גם מבינה מה הכיוון שעורך דין חדד לוקח אותה, היא גם מציינת, אתמול לא דיברתם על זה, על מה שהיא מצטיירת ברשתות ובעיתונות, המסע נגדה וכל השמועות והספינים שרצים עליה, היא עדה שמודעת למה שקורה בחוץ, מודעת לאיזה מטרות מנסים להשתמש בה, שהמטרות הן חוץ משפטיות ולא רק בית המשפט, ולכן היא הרבה פעמים נזהרת ולא נופלת למלכודות שעורך דין חדד מנסה לטמון בה. זאת נקודה ראשונה. והנקודה השנייה זה שאם מסתכלים על היום הדיונים שהיה היום, ושואלים מה הנקודה המרכזית, מה היה חשוב בכל היום הזה, אז תמיד הרבה פעמים מקבלים את האינדיקציה הזאת בנקודה שבה השופטים מתערבים, שבה השופטים נכנסים לעובי הקורה ומתחילים לשאול שאלות. זה קורה הרבה פעמים שמדברים על הפריפריות של העבירה, אבל שמגיעים לנקודה, ליסוד המרכזי, בית המשפט עוצר ומבקש להתערב בחקירה, הוא שואל את השאלות, זה מעיד שהשופט יש לו איזושהי תמונה בראש, הוא יודע מכל מה שהוא שומע מה הנקודה המרכזית החשובה, והנקודה המרכזית החשובה היא המודעות של הנאשם נתניהו, ואז שהיא מדברת על אותו מקרה של הארוחה, שאחר כך מעמיסים דברים, שמפניות, משלוחים, קופסאות של אוכל, סיגרים, הם מתחילים להתמקד בנקודה הזאת. אני מבין שגם זה משנה קצת עדות שהשתנתה ממקרה אחר למעשה, שהיא עידה על המסע לבגז, זה היה מקרה אחר, אבל השופטים פה מתמקדים ורוצים לדעת תשובות, בגלל שזאת הנקודה המרכזית. מעבר לכל מה שדיברו היום, זאת הנקודה המרכזית. מה הייתה? המודעות של הנאשם, ובזה הם מתעכבים. עכשיו, כל קווי החקירה האחרים, שהם באמת, כאילו, כמו שאמרתי מקודם, חורגים מהעניינים המשפטיים, מכוונים החוצה. יש שם איזשהו תיאור על ספר שלי לפיד. תהיתי למה הנושא הזה עלה. אז, כי לפני כמה שבועות היה ספין שרץ על ספר שלי לפיד. ומנסים להתכתב עם זה, מנסים לקשור בין העניינים, וכמו שאמרתי, זה חייב לדעתי יותר התערבות של בית המשפט, והתחושה היא שהדרך חקירה הזאת של עורך דין חדד, היא גם יוצרת סיכון, כי היא מאפשרת לעדה לעלות נושאים מסוימים, שיכולים להוות נקודה לרעת הנאשם שהוא מייצג. למשל הסיפור עם חיים כהן שעלה פתאום, עוד סיפור, הסיפור עם המודעות, גם לפה היא מגיעה בגלל השאלות של עמית חדד. נכון. וגם אם אני מתייחס לדרך ההצגה של הסיפור של יאיר לפיד,
אז זה כאילו עורך דין חדד גורם לזה שבתוך, אני מאמין שלשופטים יש דעה פוליטית או דעה שהייתי אומר לבר משפטית, איך איש ציבור צריך להתייחס לחבר שלו שיש לו איזשהו עניין מולו. ודווקא התיאורים שלה לגבי הדרך שבה התנהל לפיד, הם נותנים לבית המשפט תמונה בתוך העדויות, איך איש ציבור מול אותו מילצ'ן צריך להתנהג. מה, איך זה לא חוצה את הקווים לקווים שבנימין נתניהו חצה, איך הוא שומר, איך הוא דוחה מתנות שמציעים נכון, לו. נכון, זה היא סיפרה בעבר, כן. איך הוא מעביר את זה, את ההצעה. מסרב לקבל פרחים, לא אלה שיוחזרו האוזניות. ומעביר את ההצעה לאנשי המקצוע. לאנשי המקצוע, ומדיר את עצמו. זאת אומרת שברגע שאתה חוקר לכל מיני כיוונים, ואתה מאפשר כל מיני פתחים, אתה גם יכול לשחק לרעת הנאשם שלך. והדברים באים לידי ביטוי, כפי שתיארתי במספר נקודות במהלך היום. אוקיי, תודה רבה ירון, תודה. אנחנו עכשיו, אני רוצה בעזרתכם שאנחנו ניגע בנושאים עצמם, אז אנחנו ננסה לעשות סבבים יותר קצרים, כדי שנוכל לגעת בכמה שיותר נושאים שעלו, ואני אומרת בואו נתחיל בנושא שעלה בתשובות שלכם עכשיו האחרונות, וזה הסיפור שבעצם הוא פתאום מתפרץ הסיפור הזה, שבזמן שעמית חדד שואל את הדס קליין על מי, הוא בעצם מנסה לבוא ולהראות שהדס קליין לא נמצאת בכל רגע של מסירה של כל ארגז שמפניה או סיגר, הוא מנסה לחרסם בסיפור, אבל גם הדס קליין ידע שלא ניתן כל כך לחרסם בסיפורים שהיא מספרת, כי היא מאוד עומדת על דעתה, זה באמת עדה יוצא דופן, וגם זה רק גורם לה פתאום להיזכר באיזושהי דוגמה ולפרט, שזאת אולי אגב דוגמה שהתייחסה אליה בעבר, אבל היא פתאום מוסיפה פרטים שלא שמענו עליהם ולא בצורה ששמענו קודם, והיא בעצם מתארת איך הייתה פעם אחת שבני הזוג נתניהו היו בארוחה בבית ינאי אצל מילצ'ן, והיה קופסאות של אוכל של השפית שהולכים להעמיס להם, ובאותה פעם נתניהו ושרה נתניהו הגיעו בשתי מכוניות, שני נהגים, והדס קליין ניגשה לנתניהו, ולדבריה היא שאלה אותו, איפה לשים את השמפניות והסיגרים והאוכל. והיא נשאלה על ידי השופט ברם לדעתי, או חמש או שש או שבע פעמים לדעתי הוא שאל אותה, אבל את שאלת אותו בפירוט, את שאלת אותו בפירוט, והיא אומרת כן, והיא מתעקשת, כן, זה חקוק בזיכרוני, והשופטת פרידמן פלדמן שואלת אותה, אבל למה שאירוע כזה יהיה חקוק? למה בדרך כלל זוכרים משהו חריג? אז היא אומרת, זה היה חריג, גם היו כמויות של אוכל, וגם הם היו עם שתי מכוניות. עכשיו, היא טוענת שהיא אמרה לנתניהו, ונתניהו אמר לה לאיזה נהג, ובעצם נתניהו ידע שהדברים האלה, שמפניות, סיגרים, אוכל, שזה מועמס לאוטו, והוא גם ידע לאיזה נהג זה הולך. עכשיו, כל הסיפור הזה, הוא סיפור שפתאום מגיע בהפתעה, ואני אשמח לשמוע מכם מה המשקל של זה, מה המשקל של השאלות של השופטים, וגם מה המשקל של ההתעקשות של הדס קליין מול ברעם, שוב ושוב, כן, ככה אני זוכרת, ככה אני זוכרת, עמית חדד טוען שהיא לא אמרה את זה בחקירות, גילדין טוען שבחקירה הראשית היא התייחסה לזה באיזושהי דוגמה, אבל ככה יש מחלוקת על איך אפשר לפרש איזשהו משפט שהיא אמרה. בקיצור, זה לא עלה בצורה הזאת, נגיד את זה ככה, בחקירה הראשית או במשטרה, אז מה המשקל של זה, ובכלל, איך אתם רואים את האירוע הזה? שחר, אנחנו איתך. טוב, אני אתחיל בנקודה שאת שואלת, במשהו שאני אומר אותו כבר כל פעם וכל פעם, אני מקווה שלא תגרשי אותי מהספייס, על זה שאני משעמם את המאזינים, אבל לדעתי זה נקודה מאוד חשובה, ועמית חדד, בהקשר למה שאתם אומרים, הוא מציג בדיוק את האנטיתזה למה שאני הולך להגיד. חקירה נגדית במשפט פלילי או אזרחי, זה לא משנה. חקירה נגדית היא אמצעי, היא לא המטרה. היא אמצעי. האמצעי של החקירה הנגדית הוא להכניס לפרוטוקול
אמירות כאלה או אחרות של העד שאתה חוקר אותו, שהמטרה שלך להכניס את האמירות לפרוטוקול, זה לא שהם ייכנסו לפרוטוקול כדי שהם יהיו בפרוטוקול, וואלה יופי נלך הביתה, אלא כדי שאתה בסיכומים תוכל לבוא ולהגיד, הגרסה שלי, או במקרה של הנאשם, ההגנה שלי, אני ביססתי אותה, כי הנה העד אומר ככה וככה וככה, או אני פגעתי בגרסה של התביעה, כי העד אומר ככה וככה וככה. זה המטרה של החקירה הנגדית, וירון אמר את זה בצורה יפה מאוד, כשהחקירה היא מבולבלת, והיא מתפרסת, והיא לא ממוקדת, אז אתה לא יודע מה העד יכניס, ולפעמים העד יכניס לך דברים שאתה לא רוצה לשמוע. עכשיו, אני מקשר את זה לשאלות של השופטים. הרבה פעמים, בתקשורת, ואני לא מדבר כמובן גם על השופרות וכו' וכו', הם מסתכלים על השאלות של השופטים כאילו שהשופט הביע דעה. בכלל לא נכון, ההפך הגמור, כשהשופטים שואלים שאלות, השופטים מבחינתם רוצים שבפרוטוקול יהיו עובדות שיעזרו להם לפסוק את הדין, שיעזרו להם לכתוב את הכרעת הדין. עכשיו, כשהם רואים שיש נקודה שהם אימהותית, ובוודאי במקרה הזה שדיברת עליו, המודעות שלו לזה שמכניסים לו אספקה היא חשובה, אז לכן הם שואלים את השאלות לא בגלל שהם מביאים איזשהו עמדה על הגרסה של התביעה או איזשהו עמדה על הגרסה של ההגנה, אלא בגלל שזאת היא נקודה משפטית, עובדתית ומשפטית חשובה לצורך הכרעת הדין, ולכן חשוב להם שיכנסו דברים מדויקים לפרוטוקול בעניין הזה, מבחינת הגרסה של העדה. עכשיו, בנושא עצמו, זה נתתי את זה באיזשהו הערה יותר עקרונית, בנושא עצמו של שאלת המודעות, אז נזכיר עוד פעם, הדס קליין היא מקור ראשון, נניח לצורך האירוע הזה, אבל בכלל על הספקטרום של קבלת המתנות או הטובות הנאה, whatever, ממילצ'ן, היא מקור מסדר שני. המקור מהסדר הראשון זה מילצ'ן עצמו. ואני מזכיר לנו, דיברנו על זה באחד הספייסים הקודמים, ונדמה לי שגם היום או אתמול, עמית חדד הזכיר את המכתב הזה, אבל הוא כמובן ציטט ממנו רק חלקים שנוחים לו. יש מכתב של בועז בן צור, מטעם מילצ'ן, ליועץ המשפטי לממשלה ולאליאת בן ארי, בשלב שהוא ניסה, שהמשטרה נתנו המלצות להעמיד את מילצ'ן לדין, והוא ניסה לשכנע והצליח את הפרקליטות שהוא לא יהיה נאשם, או שלא יהיה חשוד, ולא, אלא יישאר עקד, והוא כותב במפורש בשמו של מילצ'ן, שהמתנות ניתנו בחלקם על בסיס קשר חברי, ובחלקם על בסיס דרישות של בני הזוג נתניהו, כותב את זה מפורש, הוא לא אומר שר נתניהו, בני הזוג נתניהו, דרישות שהוא הרגיש שהוא לא נעים לו, שהוא לא יכול לסרב. כלומר, זאת גרסה של מילצ'ן שניתנה בכתב, כשמילצ'ן יבוא ויעיד, ותראה עצמי שהוא יבוא ויעיד, כן? הרי הוא לא יוכל להתכחש לאמירה הזאת שכתב עורך הדין שלו, ויש לה משקל. יש לה משקל מבחינת הידיעה של נתניהו דרך העיניים של מילצ'ן, שהוא בן אדם שיש לו את הקשר הישיר איתו. אוקיי, בסדר, מעולה, תודה רבה שחר. ניר, אירוע הבגאז', המשלוחים והמסות, המסת הארגזים, כן. בול. אחזיר אותנו קצת אחורה, אפילו את תזכרי טוב, כי אני חושב שאפילו אז התווכחנו על זה, אני ואת, על מה היה צריך להבין מהעדות של קליין בראשית לגבי הנקודה הזו. הרי זה היה אירוע שהוא היה משמעותי, לפחות בחלק הסופי שלו, כלומר, נתניהו חלף שם, כך לפי העדות בראשית, ליד בגאז' פתוח, כן. ו... היה גם טענה שהנהג אפילו הספיק למזוג לשרה נתניהו שמפניה, ואז התחילה הנסיעה. נכון, זה חזר היום גם השמפניה. יפה, עכשיו, זה נכון שבעצלנותי הרבה עדיין אין לי את התמלול הפרוטוקולי, כמו שלמשל ציטטו היום מעמוד 16,000 וכך וכך, אז אני חי על התמלולים שלנו, אבל בסדר.
אבל מה שכן ראיתי, זה שכשהיא העידה, אם אנחנו יכולים לנסות ולחלץ מהעדות של קליין בראשית, אמירה לגבי מה אמר נתניהו וכולי, היא אמרה, ואז אפשר היה לחשוב שאולי היא לא ראתה את זה או שמעה את זה, אלא היא ידעה שזה קרה, אמרה, מר נתניהו מדבר עם נהג מסוים שיעמיסו. עכשיו, ואז זה גרם לי לבוא ולומר שאין ודאות שבעצם היא שמעה את הדברים, או אולי דווקא יונתן הנהג סיפר לה גם על השמפניה, סיפר לה גם על השיחה, ובעצם אין יכולת ודאית מהאופן שבו זה נאמר בראשית, כך לשיטתי, יכול להיות שמי שיקרא את, את הדברים אחרת, יכול להיות שזה שני ערים שונים, גם יכול להיות שני עכשיו, שונים. עכשיו היום, כשהיא העידה ונחקרה על זה, על מנגנון העברת הארגזים למכונית, זאת הייתה הכותרת שבעקבותיה עמית חדד הגיעה לנושא, היא... התייחסה לאותו ערב בבית ינאי, כמו שאמרת, עם השפית הספציפית לימור, אגב, השם שלה, איתעיד הרי. כן. איתעיד לימור ליקופקי, אנחנו... אחת מעדות התביעה בתיק הזה, ושם הייתה ארוחה שבעקבותיה בסופו של דבר היו שם שני רכבים, ומה שהדס קליין העידה היום באמת זה שהיא, שצוחחה עם נתניהו, ושאלה אותו לאיפה להמיס את הארגזים בעצם. עכשיו, זה נתון שגרם, וכמובן היא גם פירטה את... פירטה, בדיוק. צריך, בדיוק, את ה... עכשיו, אלה דברים שמצד אחד היא אמרה שהם גורמים לה לזכור טוב טוב את הסיטואציה, כי היא הייתה מאוד ייחודית. השני שופטים שאלו אותה, א', למה שתזכרי דווקא את זה כשאת לא בסיטואציה חקירתית, ולמה הפירוט הזה הוא כה מיוחד, ובית, וזאת שאלה שהיא יותר משמעותית בנסיבות, איפה זה נעלם כשזה עלה, כשזה לא עלה למשל בראשית, סך הכל שיחה עם... זו הייתה שאלה של עמית חדד, לא של השופטים. יפה, לא, אבל אני אומר, רגע, אני אנסה להפנות אותך, שנייה, כי אני כן שמתי לב לזה, לבדלך, אני עשיתי מפגש על זה קודם, ציטוט של שיחה שלה עם השופט ברם, ואז בעצם התובע נתן הפניה של כמה שורות מעל אותו ציטוט, ששם בעצם היא כן אומרת, ואז אפשר היה להתווכח אם מדובר בשני אירועים שונים או באירוע אחד. מה שבטוח זה שאין מקום שבו, בבית משפט, אני לא מתיימר להכיר את החקירות שלה, אין מקום בו בראשית שבו היא הזכירה שיחה כזו ממוקדת עם נתניהו, אוקיי? בצורה כזאת מפורטת, נכון. יפה, עכשיו סנגור בסיטואציה, כל סנגור, יבוא ויאמר שיש כאן איזושהי, פה היא נגיד, איך אומרים, משכה את השטיח מתחת לעדות עצמה, כי היא כבר מגזימה באופן שבו היא מפרטת, כדי נניח להפליל, באה אולי מגמת הפללה, והרי כל מן, הכרטיס ביקור שלה, לפחות כשהעידה בראשית, זה שהיא הייתה מאוד בטוחה בעצמה, דברים שהיא ראתה, היא תמיד אמרה, אני ראיתי, והיה קשה להניח לחובתה, שכזה אירוע היא לא תזכור בפרטי פרטים וכולי. אגב, זה אירוע שהוא אחד מהאירועים היותר חשובים כביכול, כי הוא מחבר ארגזים עם נתניהו, נתניהו בשמפניות, וכאילו אמור היה להיות פחות, זה יותר המחלקה נקרא לזה של שרה, זאת הכותרת כביכול. אז בהקשר הזה זה קצת היה מוזר שזה נעלם. מה שאני בעצם בא ואומר לעניין הזה, זה ש... אני חושב שלא היה מנוס, כמו, צריך לחקור את הנקודות עצמם, כי זה התיק. עובדה שגם, כמו שירון אמר, זה מה שמעניין את השופטים, כי כאן נוגעים בליבת הדברים, והיא גם עדה מרכזית לאירועים הללו, חוץ מהשחקנים האחרים, הנהג שיעיד, ושני קוסקס בהקשר של הסיגרים, אנחנו זוכרים, כלומר יודעים, יש כל מיני דמויות שהן חשובות, לעומת אנשים שיושבים בבלפור, ש... נגיד, ההפניות אליהם יכולות להניב להגנה איזושהי גרסה שהיא הפוכה לגרסה של הדס קליין, כלומר, העדות שלה יכול להיות שמתנגשת עם עדויות של אחרים שהם מהצד האחר של המתרס. הייתה פחות התמקדות היום בכל האירועים הקטנים שאנחנו זוכרים שכן הזכירו בהם את נתניהו, למשל משלוח שהנהג יונתן עשה, שפתאום בבלפור הוא נתקל בנתניהו, למרות שזה לא היה אמור לקרות, הוא נכנס עם ארגזים, היה את המגירה, שסיגרים הוכנסו פנימה לתוך המגירה, ובגלל שאי אפשר היה למצוא אותם, אז הייתה איזו שיחה כעוסה בעקבות הדבר הזה. מה ש...
אני שמתי לב, זה שכל פעם כשהנושאים הללו עלו, הם עלו בנגיעות, הם לא מוצאו, וכשהתנהל הוויכוח, וזה בעצם פה אני רוצה לסיים את העניין של הנושא הקטן הזה, כשהיה ויכוח בין אלון גילדין לבין עמית חדד לגבי איפה בדיוק אמרה הדס קליין את הדברים בפרוטוקול בחקירה ראשית ומה בדיוק היה התוכן, עמית חדד אמר שהוא מבטיח הפתעה וש... כן. עכשיו אני אומר, מה זה לך? כלומר, אתה על הנקודה. הנושא הזה גם ככה, כלומר, אנחנו פה מנסים לחפש פה בפינצטה נקודות שהן, נקרא לזה ככה, נקודות שאולי נחשבות חיוביות בחקירה הנגדית, אז לבוא ולתת לנו איזשהו קדימון, כביכול, כאילו שאתה הולך לחקור פה על איזה נושא רחב יריעה ורחב היקף, כנראה שלא, אני לא יודע בדיוק מה הפרק הבא ומה הוא מכיל, ובאיזה אופן הוא מתכתב עם להציג להדס קליין איזשהו נתון חדש, חדש שהתנגש עם העדות שלה עד עכשיו. בעיניי נדמה לי שכשם שיש דילוג בין נושאים, נכון גם כשאתה כבר נוגע בנושא, תמצא אותו, כי גם אם השופטים הם נדיבים וסבלניים ולא קוטעים, אני לא בטוח שזה כן טוב לחקירה הזו להימשך במתכונת כזו. עכשיו במילה... Okay. במילה אחת על, וזה כן קשור לשופטים, הרי בפעם הקודמת שהדס קליין ניסתה להתפרץ וקצת, זה היה בתקופה של החקירה, ספק, חשש לחקירה כנגד אלי ציפורי בגין הפרסום וכו', היא רצתה לומר משהו והשופטים קטעו אותה, אם אני זוכר, לפרוטוקול. נכון. הפעם כזה. כבר נתנו לה, אז אולי גם הם כבר באיזשהו מקום משנים קצת מגישתם לשני הצדדים, לסנגור נותנים לחקור ארוכות, אולי גם העדה כבר קיבלה קצת יותר מקום לומר את הדברים שאתה, למרות שזה לא באמת מקדם את הדיון המשפטי, הדבר היחידי שהם באו ואמרו, וזה חשוב, שימי לב שאת לא מתקשרת עם מילצ'ן על נושאים שקשורים לתיק עצמו, כלומר זה כן. השופט פעם אמר, אני שם בצד את מה שעמית חדד ניסה לעשות, אני אומר, השופטים רק הבהירו לה מה חשוב ומה אסור שיקרה, כדי שההליך הזה יישמר נקי, כל כמה שהוא נקי. כל שנייה עולים דברים ברשתות, ושנייה נלך כזה נכנסים לאולם בחקירה, זה מדהים. כן, טוב, זה תכף הנושא הבא, אז תודה ניר, אוקיי, וכן, ותודה גם על התזכורת מהדברים של אתמול, והשופטים לגבי הפרסומים, נקודה שעלתה, ואני איתך ירון לגבי הנושא הזה, ומשם אנחנו עוברים כבר לנושא הבא, כן. אני אגיד שאני, כאילו, אני מנסה לתאר לעצמי, אני קורא את, את השאלות של השופטים, ואני יכול להגיד שלדעתי הם אפילו סימנו את, את הדברים שלה שכבר עלו בחקירה ראשית, שנתניהו עם הבגאז' הבטוח, המקרה, לא יודע אם היה עוד מקרה, הם סימנו אותו כנקודה מרכזית, זאת אומרת, יש פה איזשהו תאום בשאלות שלהם, אנחנו רואים שהשופטים רוצים בנקודה הזאת לדעת דברים שהם נראו להם חשובים, עוד פעם, כמו שאמרתי מקודם, לצורך המודעות של, של נתניהו. אנחנו לא יודעים אם זה, היה פה מקרה אחד או שני מקרים, זה לא, לא הובהר לפחות בפרוטוקול שקראתי מהפרוטוקול שלך, לא ברור אם הם הגיעו למסקנה, אם מדובר באירוע אחד או בשני אירועים, אבל אני במפורש יכול להגיד שזה נקודה שהיא הייתה קריטית לשופטים להבין את המודעות, הם שואלים גם על התוכן של מה, לא רק איפה להעמיס, אלא מה הוא עמס, האם הנאשם היה מודע לתוכן הפריטים שהוא עמסו, הם שואלים על זה, הם שואלים איך היא זוכרת, למה היא זוכרת את המקרה הזה, זאת אומרת, כדי לבסס את נקודת האמינות שלה, או את העובדה שמדובר ב, היא אומרת, זה זיכרון, זה חרות אצלי, כל הדברים האלה מחזקים את המשמעות של, של הנקודה הזאת, שבעיני השופטים, היא נקודה מרכזית, כמו שנאמר פה, הסיפור הזה שבסופו של דבר, עמית חדד מבטיח קדימון, ואומר, אני בשבוע הבא יפתיע, היא נקודה שלא מובנת לי, כי ברגע שהעדה נמצאת על הדוכן, השופטים מתחילים ללחוץ עליה בשאלות, זה הרגע שלך, כסנגור, להתקיל, למה לעשות פרומו,
ועכשיו היא תלך ותחשוב ותשחזר את האירועים. זה הרגע שלך לנסות לערער את האמינות שלה, וזה לא קורה. זאת אומרת, ההבטחות האלה, הם, לא יודע למה הן מכוונות, כי אם יש לך נקודה, אז תעלה אותה. עכשיו, ברגע הזה שהיא גם במרכאות מותקפת בשאלות על ידי השופטים, ושזה לא קורה, אני תוהה מה המטרה, כלפי מי משדר עמית חדד, אני יפתיע בשבוע הבא. זה, כן. זה פשוט נקודה לא ברורה, אם יש לך משהו שסותר ואתה רוצה להראות שפה היא לא מדייקת, אז כן. זה הרגע שלך, ולא בהזדמנות שהעדה מאבדת את הדברים ותראה מה היא ענתה ומה היא לא ענתה. זה נקודה okay. שהיא לא ברורה. תודה ירון, אני אגיד לגבי הנקודה הזאת, שאני חושבת, זאת אומרת זאת השערה, שיכול להיות שעמית חדד, וזה מתכתב גם עם דברים שאתה אמרת וגם עם מה ששחר אמר, שיכול להיות שעמית חדד בונה את החקירה הנגדית שלו באמת בהתכתבות עם סדר יום תקשורתי שרוצים להכתיב, ויכול להיות שלא מתאים להם השבוע לשלוף איזשהו קלף, אבל זה מסתדר להם בתוכנית שלהם לשלוף את הקלף הזה בשבוע הבא, ובעצם אנחנו באמת, שחר מדגיש את זה שוב ושוב, אנחנו בעצם רואים משפט שמתנהל בשני הערוצים, התקשורתי והמשפטי, וכשיש משפט שהוא מתנהל לא רק בערוץ המשפטי, אז קוראים דברים שאין להם הסבר בתוך העולם המשפטי, אבל בעולם התקשורתי יכול להיות שיש תשובות. בקיצור, אני חושבת ששבוע הבא בספייס אני רושמת לעצמנו כוכבית, שנשאל את עצמנו האם הופתענו, במה הופתענו, והאם אנחנו מבינים למה זה נדחה לשבוע הבא, והאם נפרה השטר הזה. טוב, אני רוצה לעבור איתך... הערה קצרה בנקודה הזאת? כן, קצרה. קצרה ממש, אני רק אגיד שזה, זה, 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 עוד פעם, זה לא בסדר שמכוונים את החקירה החוצה, לתקשורת ולרשתות, אבל זה כבר ממש חמור כאשר הכיוון הזה, זאת אומרת, המיקוד ביותר חשוב מה נעשה ברשתות ובתקשורת מאשר המשפט עצמו. אם אתה במיקוד שלך החוצה פוגע במה שקורה כרגע, זה כבר בעיה רצינית. זה לא רק, התחושה שלי לפחות מכמה נקודות שעלו היום, זה שזה לא רק ממוקד החוצה, אתה גם פוגע בהגנה של הנאשם שלך, כי אתה ממקד את הדברים לתקשורת ולרשתות. אז זה לא רק ממוקד לשם, זה גם לדעתי פוגע ב... התגוננות של הנאשם ובמטרות של החקירה הנגדית ובתכלית של החקירה הנגדית. אוקיי, תודה ירון, אני רואה שניר רצית לתת גם איזה הערה קצרה, אז קדימה ואנחנו לנושא הבא. כן, בהקשר של מידת החשיבות, אם אנחנו ניקח את זה כמשהו שאפשר להשוות אותו, כמו למשל כמה חשובה מידת דיוקו של פילבר, את התיאור של קווי הרקע של פגישת ההנחיה עצמה. בהקשר הזה, כשזה נושא שהוא בליבה, גרסת העד מאוד משמעותית, לכן החיישנים של השופטים מזדקרים, ברור שהם עשו לעצמם תרשומות לגבי איך הדברים נאמרו בפעם הקודמת, וברגע שגם הסיטואציה היא סיטואציה ציורית, נקודתית, הרי אין פה אירוע עם תאריך, נכון? זה לא אירוע. אבל זה כן אירוע עם קווים כלליים שהוא מתאפיין והוא נוגע עמוקות בשאלת המודעות. לכן כל פיפס או כל שוני או כל התפתחות בגרסתה של העדה ביחס לנקודה הזו היא משמעותית והיא חשובה. דבר אחד אני אגיד, יכול להיות שאפשר לתת קרדיט שההפתעה היא הפתעה כללית במובן הזה של, הוא הולך לפתוח את הפרק הזה באיזשהו רצף של דברים, שבעקבותיהם תהיה איזושהי תובנה. אבל באופן כללי זה ירגיז מאוד, שזה לא אקדח שירה כבר היום, בקיצור. אתה לא אוהב לחכות לפרק של השבוע הבא, אתה רוצה... בוא נגיד, היה אחד שעשה פרומו, ובסוף של דיון אמר, חכו תראו איך התאריכים, איך הפגישה הזאת לעולם לא הייתה יכולה לקרות בתאריכים שהם קרו, אבל זה היה טרומה העלאה של הנושא. תארי לך שהוא היה עושה את זה באמצע הנושא, ולא היה נוגע ולא היה מראה, אז זה היה... כלומר, זה לא אמור לקרות. אני גם זוכר שככה גם התחילה החקירה הנגדית בתיק הזה, עם העדה הזו, בתיק 1000. עם הרבה
פרומואים, ואמירות של חכי ותראי. היו הרבה פרומואים, נכון, נכון. נכון, נכון, היה את זה. היו, זה לא הפרומו הראשון. ואגב, גם לא בעדה הראשונה. כבר היו הרבה פרומואים, ולא בהכרח נפטרו השטרות. נפרעו השטרות. טוב, זה לא תקרגיל. בואו נעבור לדבר הבא. אני רוצה רגע לדבר איתכם על הנושא הזה של עדות מילצ'ן, וכבר שמענו אביעד גליקמן דיווח שיש חשיבה אולי להעיד אותו בווידאו קונפרנס, יכול להיות שקשה לו להגיע. אני רוצה לשאול אתכם לגבי הדבר הזה, איך אתם רואים את האירוע הזה? אני רק מראש אגיד שזה לא שלא לא ניתנה החלטה של השופטים, זה בוודאי, אבל גם עוד לא הוגשה בקשה של הפרקליטות בנושא הזה, אבל בכל מקרה עמית חדד כבר הביא התנגדות. זאת אומרת, גם אתמול, גם היום, עמית חדד כבר הביא התנגדות לעניין הזה. שחר, אני רואה כולם מצביעים. בסדר, אני רצה אל כולכם. שחר, אני מתחילה איתך. כן, אני רוצה רק עוד משפט לפני שאני מתייחס לזה, על, כן. על הקטע של עמית חדד, אנחנו עוד נראה, אז שני משפטים קצרים, אחד, בוא נזכיר לכולנו את אלי ולך, if you want to shoot, shoot, don't talk, והנקודה השנייה, עם הזיכרון שלי טוב, ואת יכולה לתקן אותי אורלי, גם בחקירה, בימים הראשונים של החקירה שלו לפני הפגרה, היו לו כל מיני משפטים כמו, אנחנו נראה שזה, אנחנו נראה שזה, ולא ראינו שום דבר. כן, אנחנו עדיין מחכים, כמו שנאמר. עכשיו, לגבי מילצ'ן, קודם כל, ההחלטה לגבי מילצ'ן היא החלטה של בית המשפט, והיא לא החלטה של התביעה, התביעה יכולה רק לבקש את זה, בסופו של דבר, בית המשפט יכול להחליט אם הוא מאשר וידאו קונפרנס או לא. לדעתי, אם את שואלת אותי, בית המשפט לא אמור לאשר את זה, אני לא הייתי מאשר את זה, הוא אמור לבוא ולהעיד כמו כל עד אחר, במובן הזה, עמית חדד כמובן אמר את זה על בסיס דיווחים בתקשורת, ושופטים אמרו לו בצדק, אנחנו לא חיים מדיווחים בתקשורת, אבל אם בסופו של דבר תבוא בקשה כזאת של התביעה, אני בתור בית משפט לא הייתי מאשר אותה, והוא צודק שהוא רוצה אותו... הוא רוצה אותו בדוכן, הוא רוצה לחקור אותו בדוכן, יש הבדל משמעותי כשאתה חוקר עד שהוא נמצא מולך בבית המשפט, או כשהוא נמצא באיזשהו מקום אחר בווידאו קונפרנס. יש פה ומה עם האקלים, אם אתה יכול גם תוך כדי להתייחס, מה אם יש חשש, אנחנו רואים מה עוברת הדס קליין, אנחנו רואים שזה אפילו מגיע לרמה שצריך לעשות פטרול משטרתי מסביב לבית שלה, אנחנו לא יודעים לאן זה עוד יכול להסלים, אז מה עם האקלים הזה שבתוכו הוא אמור, אתה יודע, הוא אמור להגיע לארץ, ואין לדעת איזה השלכות יהיו לזה. אז בואי נגיד ככה, ניר אלפסה יכול לספר לך הרבה יותר טוב ממני, מהניסיון שלו, שיש עדים שהסכנה שלהם הייתה הרבה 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 יותר גדולה, מזה שאלי ציפורי יכתוב עליהם פצצה עם כדור אדום. כן, רק נגיד, הכוונה לסמלי, לאימוג'י, לסימון אדום, כן. סימון אדום עם המילה פצצה. אז יש עדים שעמדו בפני סיכונים קצת יותר גדולים, אני לא חושב שאפילו הפרקליטות תנמק את זה בעניין הזה, שהוא מפחד שיטריד אותו או משהו כזה. יש שאלה משפטית מעניינת, בהנחה, נניח שהתביעה תבקש, ונגיד שבית המשפט יגיד לא, הוא צריך להגיע, והוא יסרב להגיע, יש פה שאלה מעניינת, איך יכול, לדעתי הפרקליטות לא יכולה לחייב אותו להגיע, כי הוא לא נמצא בישראל, הם לא יכולים להביא לו, הם לא יכולים לקפות עליו בצו הבאה, כמו שעושים לעד שנמצא בישראל, אבל מצד שני הוא אזרח ישראלי, יש לו אזרחות ישראלית, ואם הוא לא יבוא להעיד, יכולות להיות לזה השלכות משמעותיות מבחינתו בהמשך, אם הוא ירצה מתישהו לחזור לישראל. אני גם חושב, עוד פעם, אני חושב שהוא צריך להופיע. אין בכלל מחלוקת, לא רק גם בגלל שאין צריך להעיד בבית משפט, וגם שהוא לא צריך לקבל יחס מיוחד בגלל שהוא מיליארדר.
אני חושב שגם מבחינתו, נעזוב רגע את הבעיה המשפטית, מה המשמעות, אם הוא לא יבוא להעיד מבחינת הדין הישראלי, או מבחינת הדין הישראלי שחל עליו כאזרח, אני חושב שזה יעשה לו גם נזק תדמיתי, לא רק נזק משפטי בישראל, אלא גם נזק תדמיתי במובן הזה שהוא עד במשפט, אזרח ישראלי, שלא מציית לחוק בישראל ולא בא להעיד. אבל נראה לי שכל הדיון הזה הוא עדיין מוקדם בעניין הזה. אוקיי, תודה שחר ניר. בואי נגיד ככה, אם הייתי מייעץ לו, אם הייתי עורך דין שלו, הוא היה שואל אותי, הייתי אומר לו שיבוא לישראל, בוודאי. אוקיי, תודה שחר ניר. אוקיי, אני רוצה להיות פרקטי, למרות שזו ביצה שטרם הוטלה, אוקיי? מה בעצם הסיטואציה המשפטית? האיש לא בארץ, ובוא נצא מנקודת הנחה שדרך המלך היא כמובן שיקבעו מועד לעדותו, והוא יבוא ויעיד והכל יקרה. לגבי השאלה שלך, לגבי סוגיית החששות שהעדות הזו יכולה להעמיד אותו באיזשהו סיכון, זה לא עילה להיוועדות חזותית, או במתכונת שמדובר עליה, זאת יכולה להיות עילה להעדה בתנאים מסוימים, כלומר, עדים שהם תחת סכנה, או עדים שנניח, זה קיים בעבירות מין, מתלוננות שמתקשות להעיד בפני התוקף שלהם, וקובעים תנאים להעדתם, אז קובעים מנגנון שבו העדות הזאת מתאפשרת, ברמה כזו שהיא שומרת על שלומו של העד, ושהוא משלים את עדותו, והכל קורה, והכל מסתדר. זה לא המקרה בתיק שלנו. כלומר, זה לא העניין פה. עכשיו, מה כן העניין? כמו ששחר אמר, רצונו, הפרקליטות כרגע, בגלל שהוא אדם פרטי והוא לא איזה איש רשות, היא תלויה ברצונו הטוב. כלומר, הוא יכול לומר שהוא לא מגיע ואי אפשר לעשות צו הבאה כנגד אדם שחי בחול. זה לא קורה. בוא נצא מנקודת הנחה שהוא מוכן להעיד ולא מוכן לבוא לארץ, ואז בעצם יש לנו את הכלי המשפטי האפשרי, שמתאפשר באמצעות חוק עזרה בין מדינות, שבאמצעותו פרקליטות יכולה להגיש לבית המשפט בקשה להעיד את העד בהיוועדות חזותית, בווידאו קונפרנס, בצורה מסודרת. זה קורה גם לא באופן, שוב, אם אין הסכמה ואם ההחלטה של בית משפט מקיימת את הבקשה של הפרקליטות, בדרך כלל האדם ניגש למקום רשמי, בדרך כלל בית משפט שהוא קרוב למקום שבו הוא גר, מתאמים את זה עם גורם רשמי ממשרד המשפטים של המדינה אחרת, עושים את זה בצורה מאוד מסודרת, מתאמים את הכל. אבל במהות ולא בטכני, קודם כל עמית חדד אמר היום שהם מתכוונים להתנגד, כי זה עד שהוא עד מרכזי באישום, והם כמובן רוצים שהוא יהיה עדכן, פנים מול פנים, שאפשר יהיה להתרשם בצורה טובה מהעדות שלו, גם בחקירה נגדית, ושהשופטים לא יסתפקו במסך וכולי. קצת מצחיק שהיום הכל כבר עבר למסכים, אבל מה לעשות, זה הצד שלנו כהגנה, אנחנו תמיד נאחז בזה. ככל שהעד הוא יותר מרכזי, וככל שהעדות היא יותר מהותית, הפרקליטות צריכה, כשהיא מנמקת בקשה לעדות שכזו, לנמק מהי סיבת הנבצרות, אוקיי? לא סתם מטעמי נוחות, אלא באמת, נניח שיש איזה קושי אינרנטי של העד, נניח חולה מאוד, נניח לא יכול לחצות מדינות, אסורה יציאתו מהמדינה באוני, דברים שהם ברמת הנבצרות, לפי סעיף 110 לחוק סדר הדין הפלילי. צריכים להצביע על נימוק שכזה, שימנף את הבקשה, ואז בסיטואציה בודקים כמה ניזוק האינטרס של ההגנה, עם עד כה מרכזי, לצורך העניין, מעיד באמצעים שהם לא מיטביים, אוקיי? עכשיו אני אתן שתי דוגמאות. ב-512, בפרשה שלנו, כשהפרקליטות רצתה את העדים החשובים שלה, ראשי צוות חקירה של מדינות זרות, בבלגיה, בהולנד, למה הם רצו אותם? כי הם לא רצו להעמיד בסיכון את האזנות הסתר מהעמדות השונות. וברגע שעד כזה לא בא ומעיד, יכול להיות שכל הראיות הכי חשובות בתיק היו נופלות, את העדים האלה הם הביאו, מימנו והגיעו. היו עדים שוטרים מבלגיה ומהולנד, שהם רצו להעיד אותם, וגם מיפן, הם רצו להגיש בקשה להעיד אותם בהיוועדות חזותית, הציגו את העדות שלהם כטכנית וכולי.
ההתנגדות שלנו התקבלה מהסיבה הפשוטה שהם לא הראו איזה טעם מיוחד של נבצרות שבגללו התירו את המנגנון הזה. מצד שני, בתיק אחר שלי, בערך שנה וחצי אחר כך, תיק שהתנהל בעיקר בתקופת הקורונה, עדת התביעה המרכזית בתיק האונס, לא פחות, קצת יותר קרדינלי ממילצ'ן, בתיק האונס שהוא האישום המרכזי מתוך 3 אישומים, היא אזרחית אמריקאית שהיא נפגעה פה בישראל וחזרה למדינת המוצא שלה, ולימים הוגש כתב אישום ולימים היא הפכה להיות עדה מרכזית. פרקליטות הגישה לבית משפט בקשה להעיד אותה באמצעות היוועדות חזותית. אנחנו התנגדנו בגלל מרכזיות העדה, וגם בגלל שההרכב קיבל החלטה דומה בתיק אחר שאפשרה עדות כזו, וגם בגלל שבעקבות מחלת הקורונה תנועה בין מדינות הייתה מסובכת, אז התירו את השמיעה של העדות שלה. אני הגעתי, התחלנו שם ב-8 בערב, סיימנו ב-12 בלילה, לפי שעון ארצות הברית, העידה, והכל בא על מקומו בשלום. אני נוטה להסכים עם שחר שבית משפט לא צריך לאשר עדות של מילצ'ן בהיוועדות חזותית, אבל בוא נראה כשבכלל מבקשים את זה קודם כל. בגלל שאני לא חושב שהוא הרי נימוק שבחוץ מטעמי נוחות, שבגללו הוא לא יכול לבוא. הרי הוא בקלות רבה עולה על מטוס, מגיע לאן שהוא רוצה, יש לו את האמצעים, הכל בסדר. וגחמה אישית היא לא סיבה. ופרקליטות, אם היא מספיק אסרטיבית, אז ברור שאם היא חפצה בעיקרו של אישום אלף, היא צריכה לפעול כדי להסביר לעת שחשוב שהוא יעיד, בעיקר אחרי שהוא לא הועמד לדין על חלקו שלו. אני מניח שיש לה את הדרכים שלו. אוקיי, תודה ניר. נרון. ככה, אז אני, כמו שאני אומר, אני חושב שאנחנו עושים דיון מוקדם מדי, דיון עוד לפני שהוא רלוונטי בכלל, אבל בכל מקרה, כמו שנאמר פה, הבקשה חייבת להתייחס למניע להתייצבותו של העד במשפט. זאת אומרת, אנחנו כאשר נקבל בקשה, אם נקבל, יהיה אפשר להתייחס, כי אנחנו כרגע לא יודעים, חוץ מאמירות בתקשורת שהוא לא מתכוון להגיע, או כל מיני דברים שנאמרו בתקשורת, אנחנו לא יודעים באמת שיש לו איזשהו מניע שבדינו הוא לא מוכן להגיע לארץ ולא מוכן להתייצב. וזאת היא נקודה מרכזית שהיא כרגע חסרה בפאזל, חוץ משמועות שאני לא יודע מה הנכונות שלהם ומה אפשר לבנות עליהם. מה שמעניין להגיד רק שהפסיקה שעסקה בשאלה אם להתיר את הדרך של היוועדות חזותית, האינטרס שמחייב את העדים במשפט פלילי להגיע ולהעיד בבית המשפט, נוגע לזכות של הנאשם. זה להגן על עצמו. כוח העיקרון, כן. של נוכחות הנאשם בדיון, שיש לו את האפשרות שהעד שמעיד נגדו, יהיה מולו והוא יסתכל לו בעיניים ויהיה נוכח בחקירה הזאת ויהיה לאפשרות שיהיה איזשהו קשר פיזי, לפחות קשר עין בין הנאשם לבין העד. אבל אנחנו פה רואים נאשם שלא מגיע לדיונים, זאת אומרת שהוא כל המשפט עבורו הוא בשלט רחוק. אז השאלה היא האם כאשר יעשו את נניח שיש איזושהי מניעה ממילצ'ן להגיע, אם העד הנאשם יקיים את חלקו בהיגיון של האיסור להיוועדות חזותית וזכויות הנאשם ויהיה נוכח בכל הדיונים שבהם יעיד מילצ'ן, לא יודע, אני בספק. טוב, זה באמת נקודה טובה. טוב, חברים, בואו נמשיך לנקודה הבאה. אנחנו התערבבו לנו לפתע התוכניות המשפטיות ותוכניות הבישול, כשהשף חיים כהן הפציע לפרוטוקול בית המשפט. פשוט אני מרוב עירוב ז'אנרים, לא ידענו את נפשנו על ספסל העיתונאים. יום רביעי זה מאסטר שף, לא? ככה זה. אז נגיד ככה, רק ניתן את התקציר, ואז אני אשמח לשמוע מה אתם אומרים על זה בקצרה, ניתן רק את התקציר. אתמול הדס קליין גם, זה פתאום נשלף ממנה, זה מהרגעים האלה שעמית חדד מנסה לכרות איזשהו הישג כרסומי באמצעות קו החקירה שלו, ואז הוא מהצד השני פתאום מקבל איזה בומבה של עוד מידע שעוד לא שמענו, כי הדס קליין נראה שהיא מלאה כרימון, והדברים בכלל לא כולם יצאו, זה מורגש. אז פתאום
נשלף אתמול שחיים כהן, השף שבישל בבית משפחת מילצ'ן, גם נשלח לבלפור לבשל שם, והדס קליין אמרה שזה היה במימון של מילצ'ן. והיום, באמצע הדיון, אחרי הפסקה, חוזר עמית חדד ואומר שכמה טוב שהמשפט הוא פומבי, והנה הוא רוצה לעדכן לגבי פוסט שמפרסם חיים כהן, והוא מקריא את הפוסט, ובפוסט בגדול חיים כהן מספר שהוא הגיע לבלפור, אבל הוא קיבל כסף ישירות מבלפור, למרות שבאמת זה הגיע מכל הרעיון, נבע באיזושהי ארוחה אצל מילצ'ן, ומילצ'ן הציע לשלם, אבל חיים כהן אמר לא בלפור, והוא אומר שזה היה פעם אחת, וקיבל את הכסף מבלפור ממשרד ראש הממשלה, לפי כל הכללי רוח וכו' וכו'. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך בכלל על כל הסיטואציה הזאת, איך אתם רואים את זה, אולי אני אתחיל איתך ניר, אני אתחיל איתך ניר ואחרי זה שחר. אני אצטט את יהודה, שכל הזמן מזכיר לנו את האות המטה של הסוב יודיצה, נכון? ועד כמה, זה כבר ללאג ולכלס, האופן שבו התיק הזה מחריג את עצמו מכל, הרי בואי, זה נקודה שהיא בכלל אף אחד לא תכנן שהיא תהיה חלק מהמסכת העובדתית בתיק. היא עלתה באגביות מוחלטת, אתמול, לא ניכנס לזה אפילו, אפילו לא, לא תוכנן להשתמש בזה, ובסופו של דבר, בגלל שהמשפט הוא כה מתוקשר, ובגלל שמי שמקבל כותרת זה בעצם לא פועל יוצא של מידת החשיבות של הנקודה בהיבט העובדתי משפטית, אלא בהיבט העובדתי משפטי, אלא דווקא מידת היותו ידוען. בהיבט הסלבי, בהיבט הסלבי. כן, עכשיו, אני אזכיר משהו שהיה עם טעם למשל, אבל גם כן הפריע באותה נקודת זמן, זוכרת שהיה זה כשחפץ העיד ודובר על תחקיר הרכבת, והטענה של עורך דין בן צור הייתה שבעצם ערוץ 10 בשעתו עבד בשיתוף פעולה עם המשטרה על מנת לעבות את התיק נגד חפץ כדי להפעיל עליו את הלחץ, ואז גולן יוחפז כבר הוציא פוסט, אני לא זוכר אם זה היה הוא, נדמה לי שזה היה הוא, ציוץ בטוויטר, כן בדיוק, הוציא ציוץ אונליין, והציוץ הזה כבר תוך שנייה חלחל פנימה לאולם, וכך קורה, וזה קורה, קרה גם אחר כך, עוד בקדנציה של, של עמית חדד, נדמה לי שהיה בשל, שזה היה בשלהי העדות של פילבר, גם הייתה סיטואציה כזו, זה בדיוק ההבחנה בין העיקר לתפל, שהיא תמיד הולכת למקום של התפל, ו... אני רק שואל את עצמי, וזו שאלה מעניינת, אולי ירון יכול להרחיב על זה, האם זה רלוונטי לא לאפשר בכלל כניסה למקומות הללו, כשהעדות מתפרסת לשם, ושופטים ידעו לשים ברקס על המון, על המון קטעים שבהם רצו לחסוך את הזמן ולמקד את הדיון, זה נדמה לי משהו שהוא, הרי יש דרך גם להזים משהו, נניח והיא שמיע עדות, אתה חושב שזה רלוונטי, אקוטי, בבוא היום, יש לך את האפשרות להביא ידי הגנה, להתחיל לחקור על סמך פוסט שנכנס לאולם, ולתת לזה מקום, כל כך, יש, הרי בעיית זמן בתיק הזה בטוח יש, יש כל כך הרבה מה להספיק, וכל כך מעט, מעט זמן, כן. אוקיי, מבינה אותך. כן, ירון. אני יכול לענות. כן. אני אמרתי בהתחלה שאני חושב שפה, כשאני קורא את הדברים, אני הייתי מצפה להתערבות, אני כאילו אומר לעצמי, מתי אם אני הייתי, זה היה נעשה בפניי, מתי אני הייתי מתערב ועוצר, אבל אני מסתכל על, על המקטע הזה של חיים כהן, ואני רואה שהשופטים אפשרו ממש לצטט, לאמת את העדה עם הפוסט של חיים כהן. לגמרי, הוא קרב עם לא, הוא קרב עם לא. לא הייתי יכול לעלות על הדעת, שיכולים להתרחש בבית משפט, והם מתרחשים, והם מתרחשים. עכשיו, לקחתי את זכות הדיבור, אז לא יודע אם מותר לי שאת רוצה לעבור לשחר. אני, לא, אז אני אומרת, תסיים את הנקודה הזאת, ואני כבר... אז אני רק אומר שפה אנחנו רואים דברים, עוד פעם, אני חושב שהיה צריך פה להתערב באותן נקודות שחורגות ומכוונות באופן ברור, אין פה בכלל שום שאלה וספק,
לכיוונים של התקשורת והרשתות, וזה לא נעשה על ידי בית המשפט. כנראה בית המשפט הוא לא מעוניין גם לחשוף את עצמו אם הוא יתערב למה שקורה ברשתות, כי אם הוא יגיד או ישאל או יעצור ולא יאפשר לחקור, המתקפות האלה יוכוונו גם לשופטים, הם כנראה מנסים להימנע מזה, זאת ההשערה שלי לפחות. אוקיי, תודה ירון. שחר. טוב, מצד אחד זה ברור הרי שזה אירוע גרוטסקי, אבל בוא נתייחס אליו משפטית, בוא נגיד, עמית חדד, הכנסת את הפוסט של חיים כהן לאולם בית המשפט, יאללה, בוא נתייחס לזה משפטית. כל הסיפור הזה במכלול תומך בגרסת התביעה, כולל הפוסט של חיים כהן, ואני אסביר מדוע. יש במשפט נרטיב. הנרטיב של תיק 1000 הוא שמשפחת נתניהו לא מקבלת מתנות כי מישהו חבר שלהם, אלא כי הם כל הזמן דורשים. זה הנרטיב. עכשיו בוא נראה איך הגרסה גם של הדס קליין וגם של חיים כהן משתלבות ביחד ותומכות בנרטיב הזה. מה הגרסה של הדס קליין? הגרסה של הדס קליין שהיא זרקה אותה באיזשהו משפט, הרי הוא לא שאל אותה על חיים כהן באופן ספציפי, היא אמרה לו כן, מילשן גם שילם על חיים כהן כשעשה ארוחה בבלפור. למה היא אמרה את זה? הפוסט של חיים כהן מאשר את הגרסה שלה. כשהיא הייתה בבית של מילצ'ן ושרה נתניהו או בנימין נתניהו או שניהם אמרו לחיים כהן בוא תבשל אצלנו, מילצ'ן, את זה, מה שאני אומר עכשיו חיים כהן מאשר את זה, מילצ'ן נכון. ישר קם וקפץ ואמר לחיים כהן אני אשלם. את זה הדס קליין שומעת. הדס קליין לא יודעת מה קרה אחרי זה בהנהלת חשבונות של בלפור, היא שומעת את האמירה הזאת. נכון. עכשיו בוא נשאל את עצמנו, למה מילצ'ן קם כששרה או ביבי מבקשים מחיים כהן לבוא לבשל, למה הוא קופץ ואומר אני אשלם? למה אתה קופץ להגיד אני אשלם? הוא קופץ להגיד אני אשלם כי מילצ'ן מודע לנרטיב שהאנשים האלה, שהמשפחה הזאת, דורשים מהאנשים לתת להם דברים ללא תמורה, אז לכן הוא קופץ ואומר אני אשלם. כדי שחיים כהן לא יהיה בסיטואציה שחלילה... לא נעים לו מול חיים כהן, הרי הוא אצלו בבית. אז לכן, האמת המשותפת, ויש פה אמת משותפת, זה לא שחיים כהן אומר שחור והדס קליין אומרת לבן, יש פה אמת משותפת, הדס קליין ראתה את מה שקרה בבית ינאי, חיים כהן יודע מה שהיה גם בבית ינאי וגם בבלפור, ההשלמה הזאת, האמת המשותפת, תואמת אחד לאחד את הנרטיב של תיק 1000. מדובר פה במשפחה שלא מקבלת מתנות מחברים, אלא במשפחה שדורשת מהאנשים לתת להם עבודות בחינם, או לתת להם סיגרים בחינם, או לתת להם שפניות בחינם. אז זה סיפור גרוטסקי, אבל הוא מתיישב טוב מאוד עם הנרטיב. אוקיי. מה ההמלצה שלך? שחדד לא יביא אותו עד הגנה, או שהתביעה תבקש לתקן את כתב האישום ולהוסיף אותו לידי התביעה? מה נראה לך? שיהיה עד מדינה. ברגע, אני אגיד לך, ניר, את זה בדיוק. ברגע שאם הייתי שופט, ועמית חדד היה מתחיל להקריא את הפוסט של חיים כהן, הייתי אומר לו שם. כן, טוב, זה לא קרה. בול, ממש בול. כן, אז זה לא קרה. טוב, אז אם כבר אנחנו בעניין הזה, אני רוצה שנתעכב רגע בעוד אחד מקווי ההגנה שעולים. היום זה עלה, גם לפעמים יש רגעים באמת של עריכות. לא התייחסתי, אורלי, לנקודה הזו של הארוחה. כן. אני רק התייחסתי לשאלה שנשאלתי, אני רק אגיד בקצרה שכל... שהעובדה הזאת, האם מי שילם או מי לא שילם, היא כל כך ברורה, צריכה להיות פה חשבונית, צריך להיות פה רישום, הדבר הזה יכול להסתבר, זה לא איזה שאלה, וכמו שנאמר פה על ידי שחר, יכול להיות שהיא התכוונה לאותה אמירה של ארנון, אני אשלם, כן. והיא לא יכולה לדעת מטעם מי יצאה החשבונית. זה כן. ניתן יהיה להראות. אני לא חושב כן. שיש פה איזשהו עניין, זה בכל מקרה לא בכתב האישום. כן, כן. אני אנסה לעשות עם זה, להביא את חיים כהן לעדות כדי להרער אמינות. אבל אני לא חושב שיש פה פוטנציאל להרער את האמינות שלה, כי יש נקודה שהיא הייתה שותפה וראתה ממקור ראשון, ויש דברים שהיא לא ראתה ולא יודעת עליהם. אז ככה שזה גם לא
נקודה שיכולה לערער אמינות. אוקיי, אוקיי, תודה על התוספת ירון החשובה. אז אם אנחנו כבר באזורים האלה, אז בואו רגע נדבר על הנושא של קו ההגנה שמנסה להציג את החברות בין נתניהו למילצ'ן, בין נתניהו בנימין לארנון מילצ'ן, ובכלל בין הזוגות, והיום הייתה סקירה מאוד ארוכה של כל נקודות ההשקה, וזה היה גם קצת משונה, כי באיזשהו שלב, שואל השופט ברם, אבל יש בכלל מחלוקת שהם היו חברים, הרי אפילו כתב האישום מכיר בזה, והתובע דוקטור אלון גילדין גם, ואמר, שעקרי מסעיף אחד ומסעיף אחר, ועמית חדד איכשהו ענה משהו, לא, זה כן, זה לא, זה קשר עם הרבה זיקות כתוב, אבל אני רוצה לשאול אתכם איזה שימוש, אם בכלל יכול או ינסה, או כמה זה שוקל, קו ההגנה הזה שהם היו חברים, ואני שואלת את זה גם בראי הפסיקה של השופט יצחק עמית, אמנם בעניין שוחד, סביב הערעור של פאינה קירשנבאום, אבל גם שם יש התייחסות למה קורה כשיש יחסים חבריים, ושלפעמים מניעים יכולים להיות יותר ממניע אחד. פלוס ניגודי העניינים וכולי, בקיצור, עד כמה הנושא החברות יכול לשרת את ההגנה כאן. שחר, אני איתך. אז זהו, אני התכוננתי לשאלה הזאת, ואני רוצה להקריא משהו ממה שכתב השופט עמית, אבל לא בפסק דין של פאינה קירשנבאום, אלא פסק דין שניתן איזה שבוע אחרי זה, גם בעבירת שוחד של איזה שוטר רכז מודיעין, שהשם שלו לא הופיע, הוא מופיע כפלוני, מי שכתבה את הכרעת הדין העיקרית, זאת השופטת רות רונן, ועמית כתב עוד כמה תוספות משלו, וגם היה שם את השופט גרוסקופ בהרכב, ועוד פעם, נכון שזה מתייחס לעבירת שוחד, אבל יש לזה בוודאי נפקות לעניין שלנו, כשאנחנו מדברים על חברות, והוא אומר ככה, נותר איפה השימוש בדירתו של ברוך כעשר פעמים, ברוך זה הבן אדם ששיחד את הרכז מודיעין, על אף השווי הנמוך של טובת הנאה זו, נתן לו להשתמש עשר פעמים בדירה, ועל אף שיש לראותה גם על רקע יחסי הידידות והחברות שנוצרו בין השנים, עדיין מדובר במתת. שימי לב, עשר פעמים שימוש בדירה של מישהו שהוא גם חבר שלו. לפנינו דוגמה לשוחד שיש בו מניע מעורב, מתן טובת הנאה על רקע יחסי הידידות וחברות, אך גם על רקע רצונו של הנותן, כי עובד הציבור יפעל במסגרת תפקידו, כדי לקדם אינטרסים של הנותן, סוף ציטוט. עכשיו, לכן, אני חושב שהפרקליטות לא חולקת, והיא גם אומרת את זה בכתב האישום, שהיו ביניהם יחסים חבריים, ועוד פעם, אם נחזור גם לאותו מכתב מפורסם של בועז בנצור, הטובות הנאה היו גם על רקע היחסים החבריים, אבל גם על בסיס דרישות של נתניהו לקבל את אותם מתנות, ולכן לדעתי, בוודאי שיחסי חברות פה, לא יכולים, נוכח ההיקף של המתנות, נוכח התדירות, נוכח הדרישה לגרסת מילצ'ן עצמו, היה מדובר בדרישות לפתור אותם מהעבירה של הפרת אמונים. אוקיי, תודה שחר. ירון, לגבי נושא החברות. כן, אז ציטטו את פסק הדין הזה שאני... עשיתי עליו ציוץ ושיתפת אותו, זה, הוא כן. נשמח, אגב, הדברים של עמית נשמחו על הפסק דין של פאינה קירשנבאום, הוא הסתמך על אותם... הוא הסתמך על עצמו, על שבוע קודם. כן, בדיוק. אני רק אגיד שמה שחשוב פה לזכור, שגם הפסק דין על רכז המודיעין וגם על פאינה, עסק בעבירת השוחד, אנחנו נמצאים פה בעבירת הפרת אמונים, אז יחסי הידידות והחברות הם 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 יכולים גם להוות אינדיקציה לזה שנתניהו התערב תוך ניגוד עניינים. אז אני לא מבין מה המטרה, זאת אומרת יחסי הידידות והחברות בהפרת אמונים הם חלק יכול להעיד על בוא נגיד חלק מיסודות העבירה, שאני פועל עבור ידיד שלי מתוקף התפקיד הציבורי שלי, ולכן הדברים האלה לא רלוונטיים לעבירת השוחד, אבל הם בטח לא רלוונטיים להפרת אמונים ומרמה,
שבהם עוסק תיק אלה, ולא בעבירת שוחד. זאת אומרת, אולי רלוונטיים בצורה הפוכה, מדגישים את ניגוד העניינים. בדיוק, זה רלוונטיים בצורה הפוכה. זאת אומרת, שאם יש פה יחסי ידידות, והוא פועל ומתערב, ולא עושה מה שלפיד עשה, ומעביר את זה לאנשי המקצוע האלה, מתקשר בעצמו ומתערב בעצמו, ופועל בעצמו, ומקבל גם טובות הנאה על הדרך, אז בכלל, זה, אין איזה שום, לדעתי שום כיוון, ומה גם שיראו את זה היום, שהוא מנסה להגיד דברים שהם למעשה חלק מכתב האישום. התובע קם, מפנה לסעיפים בכתב האישום, ויושב עמית חדד עם העדה בחקירה נגדית, ובונה את המסד העובדתי לסעיפי כתב האישום. מה המטרה של זה? משפטית אין איזה מטרה, יש לזה אולי מטרה החוצה, אבל, כמו שאמרתי מקודם, זה לא רק מטרה החוצה, אתה תוך כדי הכיוון שלך החוצה, פוגע בהתגוננות של הנאשם שלך, וזאת היא הבעיה העיקרית פה. אוקיי, תודה ירון. ניר, על הנקודה הזאת? כן, כל שנאמר אני לא אוסיף עליו, אני רק אנסה לומר דבר שהוא כן משמעותי, בענייני פאינה קירשנבאום, מה שחשוב לזכור, זה שבסופו של דבר, האמירות ש... כלומר, הדברים שנכתבו בפסק דינו של השופט עמית, הם היו overdoing, מכיוון שבסופו של יום, לא נשמע שם, לא הוכרע שם עירור על הכרעת הדין, כלומר, הנאשמים קיבלו את הצעת בית המשפט, והתמקדו בעירור שלהם על חומרת העונש. כל עשרת הדיברות שמחוללות עבירת שוחד, שוב, זה לא רלוונטי לאישום בתיק אלף, כי הסיפור פה הוא קצת יותר פשוט, קצת יותר קל להוכחה לתביעה, מבחינת הסעיפים, ושונה, זה היה overdoing מבחינת השופט עמית. בעיקר החלק ההוא של החשיבות של האתר האינטרנטי הרוסי, כטובת הנאה פוטנציאלית וכולי. ולמה לפוליטיקאי אולי, בעצם... אולי זה overdoing מתוכנן. אז אני אומר ככה, כן. זאת הערה שלי, אני לא פיתחתי את זה יותר מדי לעומק. חלק ניכר, מקולות שמעבירים ביקורת ושמותחים ביקורת על הקפיצה קדימה של בית משפט עליון מעבר לפתרון סכסוכים או הכרעה במחלוקות שבהן הוא צריך להכריע, כמו למשל, מדוע בעצם לא באו והכריעו באותה נקודת זמן כשהוגשו בגצים על גבי בגצים בהקשר של הקמתה של הממשלה הקודמת, לפני ממשלת השינוי, כי זאת לא מחלוקת שביקשו מהם להכריע בהם וכולי. כל האמירות האלה פתאום זזות הצידה כשבא כזה מניפסט של השופט עמית עם שורות ש שתוך שנייה כל כתבי המשפט עטו עליהם, ושמו אותם בריש גלי, דרישת שלום לתיק 4,000 וככה ואחרת. לא חובה שבית משפט עליון ירים כפפה כזו, כשהקרקע היא כל כך בוערת, וכשגם בשוליים, וגם לא רק, ישנם קולות מפה ומשם, שבאים ואומרים שלפעמים בית משפט לוקח איזשהו צד מוסרי מסוים, שיש לו מטרות שהן נסתרות. אני לא אומר שזה קרה. אבל מה עשה כבר, מה הוא בסך הכל עושה? הוא חזר על הדברים הידועים שנמצאים מילה בספר החוקים. כן, אבל ברגע שמרגע, אז אני אגיד ככה, לגבי העניין עם סיקור תקשורתי, הקשר של סיקור תקשורתי בתיקי שוחד, הייתה אמרת אגב כזו, בתיק שימוני בהכרעת הדין במחוזי, גולין בזמנו כתבה את זה בהכרעת הדין, וזה גם היה מעל ומעבר לדרוש, זה היה משהו שלא תרם להכרעת הדין שהיא כתבה, היא פשוט התייחסה לזה, ולדעתי זה המופע השני של זה. כלומר, אני לא חושב שהיו מופעים נוספים, אם כי בכל מקרה יש לנו את כתב האישום כאן, ובית המשפט כאן יצטרך להכריע, ואני לא יודע אם זה בדיוק מה שיהיה נר לרגליו, כשהוא יצטרך בסופו של יום להכריע, האם באמת מדובר במתת, והאם בסופו של דבר הייתה מודעות למתת הזו, מלא וכולי. באופן כללי, זה היה נראה לי overdoing בהקשר המשפטי, אבל לא פיתחתי את זה עד הסוף, כדי שעכשיו יזרקו לכיווני חיצים מהמחנה האחר. ולגבי העניין עצמו, אין ספק ש... הפרק של יחסי חברות והחקירה הנגדית בהיבט הזה,
אם אני מנסה כרגע לחלץ מזה משהו שאולי מביא תועלת, אני חושב שזה אולי מהמהם את מידת קור הרוח שבו בעצם נעשה ניגוד העניינים, וזה בעצם מטבל אותו באיזשהו אלמנט מסוים מרקח יותר של ההתנהגות, זה בונה איזשהו נרטיב שלא הופך את כולם לאינטרסנטים קרי רוח בסיפור, זה לא פותר את הבעיה הפלילית, זה יכול להיות מתכתב עם חומרת המעשה בבוא היום כשמישהו יחליט על חומרת העונש, כי אם יש מערכת יחסים כזו עמוקה ולא תמיד האינטרסים של מילצ'ן הם דווקא עסקיים ואולי הם גם קצת ציוניים, וממילא הם הולכים אחורה בזמן, ולא תמיד המהלכים הצליחו, אז יש ערך לפרק הזה של החברות, אבל לא, זה לא קו הגנה מזכה, אני מסכים עם נאמר, לא חידשתי. אוקיי, לא, חידשת את מה שחידשת, תודה ניר. אז אני רוצה מפה אם ככה לעבור לסבב האחרון שלנו, ובאמת ניקח את הזום אאוט, נצא מתוך הדברים שאתה אמרת ניר, ונאפשר גם לירון ולשחר, נשמח לשמוע מה אתם חושבים על באמת, מה, על הדברים שאומר יצחק עמית, האם יש פה overdoing בהקשר של תיק 4000 ובהקשר של השוחד, אנחנו זזים לרגע מתיק 1000, זה פשוט אירוע שהתרחש בפגרה, והאם בעצם כאשר השופט יצחק עמית, חוזר לנתח ולהזכיר לכולם מה זה בעצם שוחד ומה יכול לחשב שוחד ושלא צריך תמורה בשוחד ושאפילו מקבל השוחד זה לא חייב להיות שהוא יקבל ישירות אלא מישהו שקשור אליו איכשהו ושגם זה לא חייב להיות שהוא יעשה אלא מישהו אחר מטעמו ובקיצור ממש מפרק את כל העבירה הזאת האם יש פה overdoing או האם יש פה איזשהו מהלך של בית משפט עליון לבוא ולהזכיר לכולם בתוך עולם הפייק ניוז מהי האמת. ירון. אני לא חושב שיש פה איזושהי התכתבות עם עולם הפייק ניוז. זה לא, בית המשפט לא היה מטריח את עצמו לכתוב את הדסרטציה הארוכה של עמית, רק כדי להתכתב עם דברים שאומר שופר כזה או אחר. אני חושב שיש פה עניין הרבה יותר מהותי והרבה יותר עמוק. וזה העובדה שהחיים, העבירות או הפסיקה ניתנים או נחקקים במועד מסוים, ויש התקדמות, העולם שלנו מתקדם, דברים שפעם היו נעשים בצורה מסוימת, היום נעשים בצורה אחרת. יש אתרי אינטרנט, יש כל מיני דברים שהעולם עצמו מתקדם, והדין לא יכול להיות מקובע, ומה שעמית בא ועשה, וזה מה שהוא עשה, הוא התאים את ההלכות, או נתן להם את הגוון ואת הפרשנות שמתייחסת לעולם הנוכחי. והוא לא עושה את זה סתם, הוא עושה את זה בגלל שלדעתי בשנים האחרונות, ואני אומר את זה על סמך היכרות שלי עם המצב לפני עשור או שני עשורים, יש כרסום בכל מה שנוגע למלחמה בשחיתות הציבורית. דברים שהם הולכו ונשחקו עם השנים, והיה צריך להחזיר את הדברים למהות שלהם, ולהסתכלות המהותית ולא הטכנית, ולא הצורנית. כאשר יש לנו איזושהי הסתכלות צורנית, אותו איש ציבור שיושב במרכז העשייה הציבורית שלו, הוא יודע מה נקבע מבחינה צורנית, ולכן הוא מנסה לעקוף, הוא מנסה לעגל פינות, הוא מנסה לצייר דברים בצורה שלא תענה לפסיקה שניתנה בשנת 1990. ובא בית המשפט, וזה מה שהשופט עמית אומר, יש פה עניין מהותי, יש פה איזשהו רעה חולה ישראלית מהותית, שבה אני צריך לטפל כבית משפט עליון, יש לי תפקיד כלפי הערכאות הנמוכות ממני, כלפי היועצים המשפטיים, כלפי המחוקק, ואני צריך לתת עכשיו את ההתאמה הזאת לכאן ועכשיו, לא מה שהיה לפני עשור, לא מה שהיה לפני שני עשורים, אני צריך להתאים את הדין למה שנעשה היום, וזה מה שהוא עשה, לא חושב שיש פה איזה overdoing, אני דווקא חשבתי שיש פה מצב של להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר דברים שהיו ונעלמו בציבוריות ובמשפט הישראלי
למה שהיה פעם. וזה חלק מהתפקידים של בית משפט עליון. התיק של פאינה קירשנבאום הוא לא מנותק ממה שהשופט עמית אמר. גם אם לא היה ערעור על הכרעת הדין, עדיין יש פה פרשייה, יש פה צורך לקבוע את מידת העונש ואת החומרה, ואמירות נורמטיביות הן בהחלט במקומם במסגרת ערעור על גזר הדין, וזה מה שנעשה פה, וטוב שזה נעשה, ובוודאי שזה לא, שהסטנדרטים האלה הם כל כך, זה לא שהוא אמר דברים מהותיים שעולים מהראיות באחד התיקים שנידונים כרגע בבית המשפט המחוזי בירושלים. הוא אמר דברים הרבה יותר ברמה, הרבה יותר גבוהה מזה, כדי לתת כיוון. אחר כך בית המשפט המחוזי עדיין צריך ללכת כברה דרך וליישם את הדברים האלה. אבל בהחלט יש פה אמירה נורמטיבית חשובה שבאה להחזיר את המלחמה בשחיתות הציבורית למרכז סדר היום המשפטי. אוקיי. תודה רבה ירון. שחר. טוב, אני מסכים עם ניר שכל האמירות של השופט עמית בפסק הדין, בפסק הדין של פאינה קירשנבאום, הם ברור שהם לא, הם לא הלכה והם לא דרושות, כי בעצם הצדדים המערערים, גם פאינה וגם רמי כהן, בעצם חזרו בהם מהערעור על הכרעת הדין ונשארו רק עם ערעור על, על גזר הדין. אז ברור שהדברים שלו לא, לא נדרשים, הוא היה יכול לכתוב משפט אחד, הם לא מערערים על הכרעת הדין, אני עובר לגזר הדין. אז במובן הפורמלי, זה, לא, זה בוודאי לא הלכה, זה הכל סוג של אמרת אגב, מה שנקרא. זה מצד אחד. מצד שני, זה חלק מהטכניקה, או אפילו אם תרצי, מהאסטרטגיה המשפטית של בית המשפט העליון. כלומר, לא רק של בית המשפט העליון, אם אני מסתכל על זה במובן רחב יותר, גם העשייה המשפטית כולה. בהרבה מקרים, אתה זורע איזה זרע קטן, שהוא לא, הוא לא מהותי והוא לא חשוב לאותו תיק שאתה דן בו, אבל אתה זרקת את הזרע הזה, אמרת את המשפט הזה, המשפט הזה יצטטו אותו עוד פעמיים, עוד שלוש, במקרים אחרים, עוד פעם, לא בתור הלכה, אבל בתור איזשהו זרע שנזרע, וביום מן הימים, כשזה יגיע ממש בפועל, שתהיה ממש שאלה שתעמוד בפני בית המשפט העליון, האם סיקור תקשורתי הוא יכול להווה מתת בעבירת שוחד, אז ברור שלא יגידו, הנה, בגלל שעמית אמר את זה בפאינה קירשנבאום, אז כן. אבל זה איזשהו אחד מהיסודות הקטנים אמנם, שעליו יבנו את ההלכה בסופו של דבר. אוקיי. שחר, תודה. אני ראיתי שאתה רוצה להוסיף משהו. כן, אני אזכיר, דיברנו על זה, אז כשפסק הדין ניתן, כשהשופט פוגלמן פרסם את נימוקיו בהחלטה להרשיע את, את איתמר שימוני בשוחד, חלף עבירת מרמה והפרת אמונים, שם הייתה הכרעה בהקשר של, של סוגיית הכרעת הדין, ושם זה נכון שלא הייתה שום, לא היה שום חידוש, כמו גם הפעם, גם הפעם אין שום חידוש, אבל שם חידדו את כל אותן הלכות בהקשר שהוא רלוונטי למחלוקות שעמדו להכרעה באותה נקודה, אוקיי? אני כמובן מסכים עם, עם איזושהי הצמדות לזה שיש רלוונטיות לפרמטרים של עבירה, כשבאים ומנסים לקבוע מה הרף העונשי של העבירה. אגב, בתיק הספציפי הזה, בסופו של דבר, בית המשפט העליון הלך לקראת נאשמים, ובסופו של דבר הנמיך את רף הענישה ביחס לגזר הדין שנתן בית המשפט המחוזי. עכשיו, אני עברתי, זה די ארוך היה, אבל עברתי למקומות החשובים בהכרעת הדין של השופט לוי, הוא כתב שם כמעט 1,000 עמוד, כדי לנסות ולראות אם כשהוא דן באותו אתר אינטרנט, הוא בכלל לקח על עצמו איזושהי משימה של הבנה מה המקום של אתר האינטרנט בהיבט הרלוונטי, כמו שהשופט עמית פיתח. וגם שם אין את זה, ושם זה היה נחוץ, אוקיי? אז אוקיי, מותר בית המשפט העליון מכולנו, וכולנו כפופים לקולות שנשמעים משם. אני רק אומר שכשזה נעשה בהקשר,
בהקשר הזה, זה מעלה את אותה תהייה, גם אצל אותם גורמים, שאפילו הדברים הרבה הרבה פחות משמעותיים, שבית המשפט העליון פוסק בהם, מרימים אותם על בריקדות גבוה גבוה, שלא לומר, משכנעים אותם לעלות על D9ים גם. אני לא קורא לזה חס וחלילה, אני רק אומר, פה בהקשר הזה, יש איזושהי הליכה של כברת דרך, באופן שבו הדברים נכתבו, אם כי, בסדר, זה נכון שלא היה שם שום דבר חדש, וכל הדברים הללו נכתבו כבר בעבר, עובדה, השופט גם, השופט תמיד מפנה לכל פסקי הדין, שגם אנחנו בספייסים התייחסנו אליהם, עוד אחורה בזמן מהימים שנורית ליטמן, חוץ מליסוע למשחקים של מכבי חיפה, גם הייתה יושבת שם באולמות, ומביאה פחות משפטיות, אבל בסדר, תרגיש טוב, והנה, מוסרים לה פה. מוסרים לה, אני אדווח לה שמוסרים לה כמה שידור חי. כן, ירון, עוד הערה שלך, וגם אתם, שחר וניר, אם תרצו לסכם תכף. אני קוראים על האמירה הזאת שבית המשפט מקים עליו וכאילו משחק באש, עם כל הכבוד, הוא נתן פה בשנים האחרונות החלטות שמאוד לא מצאו חן בצד אחר של המפה. בוא נזכיר את בגץ 011 בעניין כהונת חבר כנסת נאשם בפלילים, האם הוא יכול להרכיב ממשלה. אז אני לא זוכר שמישהו מהצד השני קם ואמר שצריך לפוצץ את בית המשפט העליון וצריך לעלות עליו בדיני, אלא ניהלנו דיון, ביקרנו, אמרנו איך זה עומד בסטנדרטים של הלכה אחרת שנקבע על ידי בית המשפט העליון, ולא יעלה על הדעת שברגע שניתנת או נאמרות אמירות שלא מוצאות חן בעיני בצד אחד של המפה, אז אומרים לא, זה מעורר אותם, זה מעורר את הזעם. עם כל הכבוד, ראינו היום לגבי החלטת היועצת המשפטית לממשלה, שהם באו, ביקשו נימוקים, אז אני לא, זה לא צריך לעורר בשום מקרה אמירות כמו נפוצץ ונעלה עם דיניים. לא, ניר לא התכוון שיש לזה הצדקה, אלא הוא התכוון שזה יכול לקרות. זה מתדלק את השוליים הללו. אני מסכים איתך שזה לא בצדק. זה לא אמור לתדלק. אני מסכים שזה לא אמור לתדלק. לא שזה לא אמור לתדלק, זה לא אמור להיות שיקול. זה לא אמור להיות שיקול. אתה לא אמור להיכנע בפני בריונות. זו הנקודה. לא אמור, ובית המשפט, זה לא פעם ראשונה שבית המשפט, ולא בעניין הזה בלבד, שהוא גם אומר אמירות נורמטיביות שחורגות מהמקרה או מהשאלה האם זה הלכה פסוקה לפי הכללי, מהי הלכה פסוקה. יש לו תפקיד, גם כמו שאמרתי מקודם, לשדר לערכאות הנמוכות, לשדר למשטרת ישראל, לשדר לפרקליטות, ליועצים המשפטיים, וזה מה שהוא עשה, וזה נכון, וזה צודק, ועוד פעם, כל מקרה שיגיע, כמו שאתה אמרת, הוא יצטרך את היישום של האמירות הכלליות שאמר השופט עמית בפסק הדין של פאינה קירשנבאום. אוקיי. עוד משהו, חברים? עוד איזושהי הערה? אני רואה שניר נותן וי של הסכמה. לא, כן, כן. האם מישהו רוצה לומר משהו נוסף? האם מישהו רוצה לומר משהו על מה שהיה היום בבגץ, בנוגע למינוי מזוז, צו על תנאי, או שאפשר להכריז על פשוט הספייס הבא בשבוע הבא, ואני מקווה שהפעם גם יהודה שפר וגם נורית ליטמן יהיו איתנו. כן, ניר? רצית לומר משהו? לא על הבגץ, לא. לא, בסדר. אז אם כך, אז אנחנו נסגור את הספייס הזה לערב זה, ונגיד תודה לאורחי הדין ירון חיים, ניר אלפסה ושחר בן מאיר. בשבוע הבא כולנו תקווה שיצטרפו אלינו גם עורכי הדין נורית ליטמן ויהודה שפר. תודה רבה לכל המאזינים הרבים שהיו איתנו. אני מזכירה לכולם שיש גם את מבזק חדשות הדמוקרטיה שסיכם את יום הדיונים במשפט. עשיתי את זה מוקדם יותר הערב, תוכלו למצוא את זה בטוויטר, פייסבוק, יוטיוב. וגם הספייס הזה יעלה גם ביוטיוב, גם בספוטיפיי, מוזמנים גם להפיץ למי שרוצה להישאר מעודכן. ואנחנו נשתמע בשבוע הבא. תודה רבה לכולם, לילה טוב, תהיו טובים ותעשו טוב.